שמח לראות שאני רואה פה כבר יותר מכמה פנים מוכרות. מקווה שגם אני קצת מוכר לכם, ממי שהייתי בסיורים קודמים. בכל זאת, על עצמי, דורון גפן, נשוי פלוס שלוש ילדות חמודות. בקשר לתלבושת, אז ככה אני משקף החוצה את מהות חיי עכשיו. זה ככה, מצד אחד כיתת כוננות, שבעה חודשים במילואים, כמעט כבר משהו בסדר גודל של סדיר. מצד שני, אני מצליח לשחרר את עצמי לכל מיני הדרכות שאני מאוד מאוד אוהב, וככה על הדרך אני מחמיא לכם. אז אני הלכתי ככה על חצי בית, ככה כמו מורה חייד, מצד אחד בית ספר שדה של הר הגיא, שם אני עובד, ומה שאנחנו עושים עכשיו זה פרי של שיתוף פעולה מאוד מבורך בין בית ספר שדה של הר הגיא לבין עמיתים לטיולים. אז עד כאן על עצמי, אני חושב... גם הדוחות של דוקטור אחיה כהן תבור, הם גם ככה. עם הרובה ועם החצי, כי הוא בכיתת כהונות של מלא גלבוע. אוקיי, טוב, בסדר. אז תודה רבה לכל מי שעצר את מבצע החמץ האישי שלו בבית. אגב, אני... אנחנו עומדים כאן מול מסגד חסן בק, שזה מאוד מפתיע לראות ככה מסגד באמצע תל אביב, רחוק מאוד מאיפה, לכאורה בכלל לא קשור לנוף. אז הסיפור של המסגד, הוא נקרא על שם הבונה שלו, חסן בק. הוא היה שליט יפו מטעם השלטון העות'מאני בתקופת מלחמת העולם הראשונה, וחסן בק הוא אולי הראשון שהבין שהסיפור הזה של תל אביב זה לא עוד שכונה ביפו, אלא צומח כאן איזשהו פרוור שעתיד להפוך לעיר, שעומד לאיים על יפו. באותה תקופה בתל אביב כבר מתחילים לקרוא לעיר עברית, עבודה עברית, תושבים עבריים, מתחילים לדבר בשפה שהיא קצת נפרדת בלשון המעטה מזו של יפו. והוא רוצה ככה, אם אתם, יצא לכם פעם לעבור בירושלים, ערים עתיקות אחרות, תמיד תראו ליד כל בית כנסת, כמו בית כנסת הרמב"ן לדוגמה ברובע היהודי, פתאום צומח לו איזה מסגד, למרות שאין מוסלמים שם, כי זה הדרך לסמן של חבר'ה, אנחנו עדיין פה, אנחנו יותר גבוהים, ולכן הוא בונה פה מסגד שהיום הוא קצת מתגמד עם כל המלונות פה, אבל אז הוא היה הבניין הכי גבוה, והוא גם איזה מין שלוחה, יד ארוכה כזאת, מיפו, דרך שכונת מנשיה, לתוך תל אביב, וכך חוצץ בין תל אביב לבין הים, כלומר אומר לתל אביבים, תרגעו, אנחנו פה, הים עדיין שלנו. זה מטרת המגדל, תוך כדי מלחמת העולם הראשונה, 1916-18, זו התקופה של חסן בק, עד ש... בשנים האלה, אני לא זוכר תאריך מדויק, סוף מלחמת העולם הראשונה. מילה על שכונת מנשיה, בעצם איך יפו מגיעה לפה. אז אני לא גר בירושלים, אבל מבחינת המקצוע שלי, הדרכה, אני איש ירושלים.
אז אחד מהתשיעה בירושלים תשאל. כן. אף אחד לא יודע, כמו שאף אחד לא יודע שפה זה התשיעה. אותו דבר. כן, אז מה, אז מה הפירוש מהתשיעה? מה הפירוש? אז שכונת מנשיה, איך היא בעצם מגיעה לפה? אז אני גדלתי בירושלים, יש היציאה מהחומות, כמובן מונטיפיורי, אבל היציאה מהחומות זה לא רק הסיפור של ירושלים, זה קורה בכל הערים העתיקות בארץ, וגם יפו באמצע המאה ה-19 מתחילה לצאת מהחומות, ואז מתחילות להיבנות השכונות שנקראות הסקנות. סקנות זה כמו בערבית, שאתה רוצה לשאול מישהו איפה הוא גר, אתה שואל סקנה, זה שכונה. אז השכונות האלה נבנות בעיקר על ידי פועלים שמגיעים לכאן באמצע המאה ה-19 בעקבות הכיבוש של הארץ על ידי מוחמד עלי ואחר כך בנו אברהים פשע. מגיעים לכאן המון המון פועלים מהמגרב, ממצרים, יש כאן תנופת בנייה, מוחמד עלי פותח את שערי הארץ בפני המעצמות האירופאית, יש פה תנופה כלכלית, אז הרבה פועלים מגיעים. אז ככה נולדת לנו שכונת עג'מי ואבו כביר וכל מיני משכנות עוני. אבל כאן במנשיה נוצר כאן איזשהו פרוור שמה שנקרא היי סוסייטי, וילות, בתים גדולים, מרווחים. ככה שבתי לך שכונה שם שככה תתרשמות, וזה שכונה, כן, שכונה מכובדת, וגם יהודים גרים בשכונה הזאת עם השנים, הציוויון שלה יותר ויותר רבי, אבל עדיין השכונה הזאת מצפון לירושלים, שכונה ערבית קצת נתקעת לתל אביב כמו עצם בגרון. אז אם כל השכונה הזאת איזושהי עצם בגרון, אז זה כאילו כמו העצם הקטנה החדה הזאת בסוף הפולקה, אז זה זה הקצה הצפוני שלה. כן, איפה הייתה שכונת מנשיה? כן, יהיה לנו מאוד קשה, כי קודם נדבר פה על שכונה, על שטח בנוי, ומכל השכונה הזאת נשאר המסגד הזה, מוזיאון האצל, ועוד איזה בית עכשיו שבחמש דקות לפני חיפשתי ולא מצאתי אותו, אולי גם עליו כבר עשו איזה פינוי בינוי. אז איפה השכונה? אז בגדול, איפה שהפארק, כאן הייתה השכונה. ככה, כדי ללמוד איפה הייתה השכונה, אז ככה, לפעמים אני לוקח נשימה עמוקה, לפעמים גם סותם את האף, ואז נכנס לאתר של זוכרות, כי כל הפוליטיקה, עדיין יש שם מידע ממש טוב, אז ראיתי שפעם בשנה הם עושים כאן איזושהי הפעלה לזכור את מנשיה, ואז על הפארק הם צובעים את בצבעי גיר, איפה היו המגרשים, איפה אולי נתאם את זה איתם, אני אוכל להמחיש לכם איפה השכונה הייתה, אז לא נגיע לכזו רמת של דיוק, אבל בגדול איפה שאתם רואים דשא, אופניים, דקלים, כאן הייתה השכונה. כן, גם שלחתי לכם, אני רואה שפה אנשים שזוכרים מה היה לפני שהמלונות האלה נבנו. אז נכון, אז גם שלחתי לכם מפה, שם זה יותר מדויק. בית גידי ודאי, ודאי חלק מהשכונה. טוב, אז משכונת מנשיה חזרה למסגד חסן בק, אז ראינו שחסן בק הוא בונה את המסגד הזה לא מסיבות דתיות, אלא מסיבות פוליטיות. היה לו איזה תחביב להוציא, לבזבז כסף ומשאבים על דברים ש אין להם תכלית מעשית, אלא תכלית פוליטית. הוא גם מי שסולל את שדרות ירושלים. היום שדרות ירושלים זה הרחוב הראשי של יפו, אבל מי שיפתח מפה מתחילת שנות ה-20 של המאה הקודמת, יראה שיש פה איזה רחוב ענק, שכאילו הוא באמצע הפרדסים, קרתו בשבילו חלק מהפרדסים, והוא פשוט מתחיל בשום מקום, ומסתיים בשום מקום, והוא הולך למקווה ישראל ומחרים להם כמה עצים גבוהים, שותל אותם כדי שיהיה כמו שדרות רוטשילד רק ביפו. רחוב פשוט לשום מקום, בהמשך יפו כאילו התיישרה לפי הרחוב הזה, אבל זה היה הרעיון. ככה גם כאן, מסגד פשוט לא יעיל. אנשים, תחשבו, אנשים נמצאים ביפו, ללכת ברגל, אנחנו היום נלכת ותראו, אנשים לא באים להתפלל במסגד. גם בגלל שהוא רחוק וגם בגלל האישיות של אותו חסן בק. כדי לבנות את המסגד הזה, אז את כל הפועלים המוסלמים הוא הביא פה עבודות כפייה, 70 ומשהו איש נהרגים בבנייה של המסגד הזה, קבורים בבית הקברות המוסלמי בדרום יפו. 70 איש רק במסגד הזה?
כן, לא בגלל שהם נפלו מהצריח, אתה יודע, עובדים עבודות כפייה, כמו בפרח, כן, אז יהודים לא יכולים, לא יודע אם יש איזו בעיה הלכתית, או איך זה הולך באסלאם, אני לא בקיא בזה, אבל יהודים אומר, אתם לא תעבדו, אתם תשלמו את המס. מה הוא עושה? היה הקולנוע הראשון בירושלים, בתל אביב, יפו, לא קולנוע, רענוע, קראו לו רענוע, עדן, אז מסובב שחסן בק הגיע תמיד שם עם השומר ראש שלו, השומר ראש שלו נבהל כי הוא לא הבין מה זה שם על המסך, הוציא את האקדח וירה בשודדים בסרט, אחרי שעברנו את הצחוקים האלה, סוף הסרט, הוא בא איפה הקופה, תודה רבה, וככה המסורת התל אביבית מספרת שמההכנסות של ריאנו עדן בנו את המסגד הזה. אז חסן בק, אף אחד לא אהב אותו פה, רק לכינוח נגיד שבסוף המלחמה כשהבריטים מתקרבים לפה הוא מגרש את כל תושבי תל אביב שהייתה הזאת חלק מיפו, מגרש כי שלושת רבעי מהיהודים פה למסע תלאות קשה עד לצפון הארץ. אז חסן בק, אף אחד לא אהב אותו פה, לא המוסלמים שלא רצו להתפלל במסגד שלו, כמובן שלא היהודים, והמסגד הזה פחות או יותר לא התרומם, הוא לא הפך לאיזושהי פונקציה דתית משמעותית. במלחמת העצמאות, כשהרצל כובש כאן את השכונה, ובזה אנחנו ניגע לעומק, אז כבר מטעני חבלה מוצמדים ככה מכל הצדדים למסגד הזה, רק נשאר להדליק את הפתיל, ואז הג'נטלמן הלאומי, מנחם בגין, אומר פתאום, מבנה קדוש, לא הורסים אותו. אז זה נכון לגבי מסגד חסן בק, אבל זה המקום לעצור את המיתוס הזה שמורי דרך מפיצים פה בארץ, שצהל לא הורס מבני דת. אז זה קורה כשרואים בקיסריה שזה מסגד, יש כמה מקומות, אבל חבר'ה, היו משהו כמו 50 כפרים רק מסביב לכביש אחד. עכשיו אני בצפר שדה שער הגיא, עברתי שם על כל השטח, איפה 50 מסגדים לפחות שהיו אמורים להיות שם? אז יש בדברים האלה משהו, כן, מנחם בגין לא הרס את המסגד, אבל לא נפח את המיתוס הזה יותר ממה שהוא. אז המסגד הזה נשאר פה, השכונה כבר לא קיימת, אף אחד כמובן לא מגיע אליו. שנות ה-60-70 הוא כבר מאורת סמים מתקדמת פלוס, ואז פתאום הוא זוכה לעדנה, מתי? בתקופת האינטיפאדה הראשונה. חלק מתהליך ההתעוררות הלאומית ביפו היה גם לשקם את המסגד, להגביה אותו, להגביר את הווליום, וככה הוא הופך להיות איזשהו מוקד ציסה לאומית. עוד פעם שוקע, מתי מתעורר שוב? אינטיפאדה השנייה. המחבל שעשה את הפיגוע בדולפינריום עשה את התפילה האחרונה שלו פה, ואז אחרי הפיגוע מגיע לכאן המון זוהם ומנסה לשרוף את המסגד, הפגנות נגדיות, ושוב פעם העניינים תוססים, שוב פעם זרק שם איזה ראש של חזיר. בקיצור, דרך המגדל הזה אפשר לספר אולי לפחות חצי מהסכסוך הישראלי-ערבי. אז ככה נצלול עכשיו למלחמת העצמאות, איפה המסגד הזה משמש אותנו? הוא הופך לעמדת הירי המרכזית של הפורעים הערביים. רק נסביר איך זה מתחיל. למחרת הכ"ט בנובמבר, הוועד הערבי העליון מכריז על שביתה. עכשיו כשבצד השני מכריזים על שביתה, זה הזמן להתחיל לדאוג, כי למה מכריזים על שביתה? לא כדי לקחת נופש ולסוע לים, אלא כדי שהרבה אנשים יהיו משועממים וכולם יבואו להפגנה, ומההפגנה נצא, ומהמסגד פה הם יוצאים לשכונת חרת עתן, כשזה בעצם ממשיך מנשיע ככה בכיוון צפון מזרח. כן, אז פשוט יש שם כל מיני מיני ערבוביה כזאת של, קראו לזה בתל אביב שכונות החפלאפ, כאילו של, בלי אישור מה שנקרא, היום כבר אין דברים כאלה פה בתל אביב כמעט, אז היו הרבה, ופשוט שורפים שם פחונים, צריפים, כל המסכנים של תל אביב נאלצים לברוח, וככה בעצם מתחילה תופעת הפליטות של תל אביב שעוד נרחיב עליה. אחרי המאומות האלה בשכונות העוני מתחילות הצליפות מהמסגדים של יפו לכיוון תל אביב. המסגד הזה הוא בעצם עמדת הירי הראשית. רק שנבין מה זה הצליפות ממסגד חסן בק, עד כיכר דיזינגוף חוטפים אש מהמסגד הזה. בעצם
יותר משתי שליש מתל אביב נמצאת בטווח האש של אותם מסגדים. שנבין, יש בתל אביב 150 הרוגים רק ממאורעות הגבול האלה, עוד לפני שאנחנו מתחילים במלחמה אמיתית רק בתקריות גבול, 150 הרוגים. זה המחיר שתל אביב משלמת מהמסגד הזה. אז אחרי שראינו ככה בתקציר ממש בבריף את כל הסיפור של הסכסוך הישראלי ערבי דרך המסגד הזה, אנחנו ככה נעבור לצידו, אפשר להציץ, ואנחנו הולכים אל גן הכובשים ולאנדרטה של לזכר מגיני תל אביב וכובשי יפו במלחמת העצמאות. נוע נערות בשלל צבעים, ואנו פה שוכבים בלי נוע, מביטים בכוכבים. בתל אביב עכשיו קולנוע. ככה תיארה להקת הנחל בשיר המפורסם ים משלתי את הפער בין העיר תל אביב הנהנתנית, בתי הקפה, קולנוע, לבין אלה שיושבים במשלטים ומחרפים נפשם. והבית הזה בשיר אולי מסכם את הסטיגמה שנוצרה לתל אביב במלחמת העצמאות. בתי קפה, קולנוע, עורף, חיים אזרחיים. אני חושב שזה אולי המיתוס הכי גדול אולי של מלחמת העצמאות, המיתוס השגוי, כלומר, זה היחס לתל אביב במלחמת העצמאות. מי שמספר לעצמו ולאחרים שבתל אביב ישבו קפה בזמן שנלחמו בקרבות, צריך להכיר קודם כמה מספרים. אחד זה שמדינת ישראל במלחמת העצמאות היא מדינת תל אביב. למה? כי מתוך 600 אלף איש שנמצאים אז בארץ, אני מדבר על היישוב היהודי, מתוכם כמה גרים בתל אביב? 150. כן, אני מדבר על תל אביב, לא על גוש דן, אני מדבר על תל אביב סיטי, בין 200 ל-250 אלף, תלוי באיזה שלב במלחמה, כי תל אביב גם קולטת עלייה ופליטים תוך כדי המלחמה. כלומר, מי שמדבר על תל אביב, מדבר על יותר משליש מהיישוב היהודי. אי אפשר להפריד. אם דיברת על תל אביב, דיברת על היישוב היהודי. אם אמרת שהתל אביב יושב בקולנוע, בעצם אמרת שעם ישראל ישב בקולנוע בזמן שהייתה פה מלחמת העצמאות. מי שלוקח על עצמו אמירה כזאת, סלמת, רק שיהיה מודע למה שהוא אומר. דבר שני, כמות הלוחמים מתל אביב. מי זה גבעתי שנלחמים שם בדרום, בפולש המצרי? גבעתי זה כולם פשוט חיש תל אביב, פיצלו אותו לשתיים. את המאומנים יותר שלחו לדרום גבעתי, פה השאירו קריית, שתי חטיבות תל אביביות לגמרי. עכשיו, במלחמת העצמאות בגדול, החטיבות הן על פי מפתח גיאוגרפי. כרמלי זה החיפאים, גולני זה קיבוצים ומושבים בצפון, אלכסנדרוני זה מנתניה, אבל חטיבות הפלמ"ח הן מנותקות מההקשר הגיאוגרפי. יפתח, הראל, הנגב, מלאות בתל אביבים. לא על תארת התל אביבים, אבל אחוזים גבוהים של תל אביבים. אני נמצא רק שבוע שעבר, הייתי 3 פעמים בקריית ענבים. עובר שם לנופלים, רבים מאלה שקבורים שם בשיירות בדרך אל העיר, זה תל אביבים. חטיבה 7 שרן, זה תל אביבים. רק שנבין, כמעט 40% מחללי מלחמת העצמאות הם תל אביבים. 25% מהנפגעים האזרחיים הם תל אביבים. אז מאיפה בכלל הגיע הסטיגמה הזאת של תל אביב? היה מצור על תל אביב, הצבא הקיף אותו. כן, אז תודה רבה שמזכיר לי, הוא מזכיר לי את מבצע בצר, שבזמן ההפוגה השנייה לוקחים 3,000 חיילים צרים על תל אביב כדי לחפש משתמטים. אכן היה מבצע כזה, אבל מה היו התוצאות שלו? אז מוצאים כאן 3,000 לכאורה משתמטים, שתי שליש מהם נשים, או נשים שצריכות גיוס, אבל יש קצת הבדל. מתוך ה-3,000 האלה, בסופו של דבר, אחרי שמנפים את מי שבעצם היה לו פטור, מי שנפל מסיבות בירוקרטיות, הצבא מרוויח מהמבצע הזה, אחרי כמה ימים טובים של עוצר, שבה כל עקרת בית שיצאה שנייה למכולת ננזפה ונשלחה חזרה הביתה, מוסיפים לצבא
עוד 1,000 איש. אם היו עושים מבצע כזה בחיפה או בירושלים, יכול להיות שהם מגיעים לתוצאות גבוהות יותר. הצבא ראה את המבצע הזה ככישלון, בזבוז משאבים, הרבה מאוד רעש ומעט מאוד תוצאות. אז המבצע הזה הוא כמובן תרם הרבה מאוד לסטיגמה השלילית של תל אביב. בצר. כן, וכמו בציר ענבים, לקטוף את המשתמטים. אולי דבר נוסף שגרם לסטיגמה הזאת, אלה התיאורים הסובייקטיביים. למשל, אורי אבינרי, בשדות פלשת, כתב את השיר, את הספר על מלחמת העצמאות, מגיע לכאן בזמן ההפוגה השנייה, ופתאום הוא רואה שיש פה בתי קפה פתוחים, הקולנוע מלא, והוא כותב איך זה יכול להיות. גם לדני מס יש איזה תיאור כזה, אולם לא על מלחמת העצמאות, אבל כל מיני תיאורים סובייקטיביים. עכשיו צריך להבין מה הערכו של תיאור סובייקטיבי. הוא מתאר מה שהבן אדם מרגיש, ומה שהבן אדם מרגיש זה לאו דווקא המציאות המלאה וכל האמת. מזכיר לי איזה סיפור שהיינו בצבא, פעם איזה חבר בא אליי ככה בשבת בערב, אמר לי, שמע, יום שישי הלכתי לתל אביב, תאמין לי, אני רואה שם בצפון תל אביב, האלה יושבים שם עם הסלט השמאלני שלהם והמקיאטו, יושבים כאילו אין פיגועים, אין כלום וזה. אחרי שהוא סיים ככה לשפוך, שאלתי אותו, תגיד, מה אתה עשית שם עם הסלט של השמאלנים והמקיאטו? אמר לי, מה זאת אומרת? יוצאים 21-3, מה לא מגיע לי איזה מקיאטו? אומר לי, אתה רגע, אולי לידך הם גם כן יצאו עכשיו 21-3 ובא להם לשתות קפה, מה? צריך להבין, זה מזכיר לי, קראתי אצל רם אורן, הספר לטרון, אז הוא משם בדיוק את הסיפור הזה, שבחור מקיבוץ רבדים בגוש עציון, חברים שלו תקועים במצור, הוא נתקע כאן באיזה קורס הדרכה, קראו לו ארי אייזנשטט, יושב באיזה בית קפה ומתפלט שהוא רואה כמה בחורות שם ככה חוגגות בשולחן לידו, ואז הוא ניגש אל אחת ושואל אותה, איך אתם יכולות לבלות ככה? ואז היא מראה לו סיכה של מלווה השיירות, ואומרת לו, שמע, אנחנו תל אביב, ירושלים, מובילים מספקה, חברים נהרגים, בין שיירה לשיירה אנחנו עוצרים לשתות קפה. אז תיאורים סובייקטיביים, כבודם במקומם מונח, הם לא קובעים את ההיסטוריה. אז אחרי שככה השקעתי כמה דקות טובות בתיאור שמה של תל אביב והעלתה על הנס המגיע לה, אגב, אני חף לגמרי מאינטרס, עם כל החיים אני או ביהודה ושומרון או בירושלים, לגמרי נדיר שאני דורך פה, אני עוד לא ראיתי את הרכבת הקלה נוסעת, רק שתבינו את כמות הפעמים שאני נמצא פה. אז אם 40% מהחללים הם תל אביבים, אז למה אנחנו כמעט ולא מכירים את הדברים האלה, את האנדרטאות לזכר לוחמי תל אביב, מגיני תל אביב? בסדר, רוצים שירושלים תהיה ראשונה, בכל זאת, אולי אתוס חשוב יותר, אבל למה הסיפור של תל אביב לא מסופר? אז אני רוצה להתמקד דווקא בסיבה האחרונה שהתחלשה לי מתוך מאמר של היסטוריון בשם ניר מן, מאמר בסגולה, אפשר לקרוא באינטרנט, אומר שמה שפגם מאוד בזיכרון של תל אביב במלחמת העצמאות, זה הפילוג הפנימי בין המחתרות. בעיקר שתי פרשות, פרשת אלטלנה, לא הנושא שלנו, מניח שכולם מכירים, לא צריך להרחיב, והפרשה השנייה היא פרשה של כיבוש יפו. בעצם כל המערכה מול יפו התרחשה תוך כדי שהאצל וההגנה והלחי ככה עסוקים מאוד מאוד גם במאבקים הפנימיים בתוכם. ולכן כשבאצל מזכירים את מלחמת העצמאות בתל אביב, מזכירים או את מלחמת האחים באלטלנה, או את איך אנחנו באופן עצמאי כבשנו את מנשיה. בהגנה לא רוצים לפרגן לאסל, אז לא מזכירים את כיבוש יפו, וכשנראים על תל אביב מעדיפים ללכת כמה שנים אחורה לספינות המעפילים שהיו פה, לברח הפוד, לפעולה בסרונה, ופחות נוגעים בזה. וככה כל אחד משקיע את האנרגיות במקומות אחרים, ואת הסיפור של העיר עצמה, לא של מחתרת ספציפית, לספר את הסיפור של מה קרה בתל אביב במלחמת העצמאות, זה ככה נופל בין הכיסאות, וככה נשארנו עם תל אביב, עכשיו קולנוע. אז אנחנו מכאן בעצם, זה בעצם אולי הכותרת של הסיור שלנו, הזיכרון של תל אביב במלחמת העצמאות, תוך הדינמיקה בין המחתרות, אחרי שככה ראינו את האנדרטה הזאת, אנחנו נצלול לתוך הסיפור גופה. אנחנו עכשיו בהליכה קצת מנהלתית של איזה
חמש ומשהו... מה הסיפור שלה? מודרנית, 70 שנה, 80 שנה, לכרות? כמה שנה, שנות ה-50, סליחה שאני לא זוכר את השנה המדויקת. לזכר מגיני העיר וכובשי יפו, זה רשום מאחורה כאן הפסוק, מנשרים קלו מעריות גברו. זה לפרש את האנדרטה מבחינה אומנותית, אז רואים כמובן את האנשים, הם מחזיקים רובים, היד שם מאחורה עם החפץ הזה, זה כנראה בקבוק מולוטוב. אני חושב שיש פה, זה קצת מתכתב עם האנדרטות של מרד גטו ורשה, למרות שההקשר קצת לא מתאים, כי כמה תל אביב לא התרחש קרב נואש כמו במרד גטו ורשה, אני חושב שזה כנראה פשוט האופנה המקובלת של אותם ימים, ולא בא להגיד שאנחנו נלחמנו כאן עד הכדור האחרון. השם של האומן אני לא זוכר, אבל תודה רבה. כן, אז מכאן, מהאנדרטה הזאת, אנחנו אל מרכז סוזן דלל, שם נצלול לתוך הסיפור של הקרב על יפו. מי כתב את המאמר בסגולה? ניר? המאמר נירמן. נירמן, מלחמת העצמאות בתל אביב, ואתה שם. הסטיגמה של תל אביב עכשיו קולנוע זה מאוד פשוט. מה? לא היו הרבה מקומות, קולנועים כמו תל אביב. כן. קראו לשכונה הזאת פה? כן, חרת הטן, כי היא... חרת? חרת? הטנק. הטנק. מספר בזעיר ענפין את סיפורה של תל אביב שצומחת לה מתוך יפו. אם נהיה ממוקדים, אז בשכונה הזאת נווה צדק היא בעצם, אם הזכרנו את מנשי הזה כמו היציאה הערבית מחומותיה של יפו, אז נווה צדק היא ראשיתה של היציאה היהודית מהחומות. מעשה היה, כך היה, אליעזר רוקח, פעיל ציוני שיזם התיישבות יהודית גם חוץ לצפת, ומגיע לפה ומיישם את אסטרטגיית היציאה מהחומות. הוא רואה שיהודים חיים בצפיפות, שמחירי הסחירות מהערבים ביפו מאוד מאוד גבוהים, והוא חושב לקנות קרקע ועליה להקים שכונה יהודית. והוא פונה אל המרא דאתרא של הקרקעות כאן באזור יפו, זהו אהרון שלוש. אז המסורת התל אביבית מספרת, אגב, פתח סוגריים, עברת הביטוי מה זה אומר המסורת התל אביבית, אז שוב פעם, אני בעיקר מירושלים. כשיש סיפור ממש ממש טוב, אבל אין לו שום סימוכין היסטוריים, אקדמיים, אבל אני לא רוצה לוותר על הסיפור, אז אני אומר, המסורת הירושלמית מספרת, ואז שופך מה שיש לי, סוגר סוגריים. אז אני משתמש באותה אסטרטגיה פה בתל אביב, כשאני אומר, המסורת התל אביבית מספרת, כלומר אני מתכוון להבין שזה אחלה סיפור, אבל אין לי איך להוכיח אותו. אז... חזרה, המסורת התל אביבית מספרת שאיך שלוש הרוויח את הון הקרקעות שלו, הייתה נהוגה שיטת מחירות בצורה כזאת. הקונה היה משלם סכום של כסף, ואז נעמדים באמצע השדה, לוקחים ארבע אבנים וזרוקים לכל כיוון איפה שהאבן מגיע, זה השטח שהוא קנה. אז שלוש כנראה היה כזה בחור שנראה קטן, אבל ידע לזרוק רחוק, וככה הוא מרוויח הון של קרקעות. אז בא אליו אליעזר רוקח ואומר, שמע, החולות שיש לך שם בקצה של מנשיה, מה אתה אומר? אולי תמכור לי? שלוש חושב, אומר לו, יודע מה? בשבילך חצי מחיר. כי הוא רוצה לפרגן לחבר? לא, זה התרגיל נדלני מדהים, עד היום פרויקטים משתמשים בו, את המגרשים הראשונים למכור בזול, כדי שתהיה התעוררות בשוק, ואז הערך של הקרקעות שלו, עולה, ושלוש ככה עושה הון דהון מהקרקעות שיש לו פה, וכך קמה לה שכונת נווה צדק. נווה צדק הייתה שכונה, לא יודע, לא קטנה, בינונית, אבל מה שקרה זה שכל השכונה...
איפה? אה, חשבתי מישהו פה שיושב כאילו איתנו. אחרי, אמרתי רגע, 909, מה הולך פה? כאילו... כן, אולי קצת לפני שאנחנו קופצים חזרה למלחמת העצמאות, רק שתראו איך עיצבו את הגן סביבנו, אז נטו פה את העצי ההדר, כמו שהיו אז לפני שצמחו כאן הבניינים, ותעלות המים שאפיינו את הפרדסים כאן באזור לפני שהבניינים צמחו כאן בכל פינה. אולי דבר שלוש נהיה כל כך עשיר ובעל קשרים, הממשל הצרפתי, והנוסע בקרקרה שלו כל פעם מנווה צדק ליפו, והוא צריך לחצות את הנחל כאן. פעם אחת ההגעה שלו התהפכה וזה הפך להיות אירוע דיפלומטי בין צרפת לאימפריה העות'מאנית, ואז אמרו שדבר כזה לא יכול לקרות, אז בנו לו את הגשר מעל הרכבת, היום הוא בטיילת. עוד לוח מוקדש כמובן לאנשי הרוח, ברנר, שימוני, הרב קוק, אהרונוביץ', שכחתי עוד דמות אחת, אבל סלחו לי, נכון, עגנון והבחורה. כן, אבל כמו שמעתי, פסח, מצה ומרור, אני לא נגרר שם לאנשי התרבות. אגב, מעניין שאומרים על הרב קוק, תמיד אומרים, הרב קוק ביפו, הרב קוק היה תל אביבי, כאילו, לכל דבר ועניין, על כל ה... אלה היו החבר'ה שלו, השכנים שלו, אז שנבין איך לדמיין את הרב קוק. אבל טוב, כמו שאמרתי, חזרה למלחמת העצמאות, למה הגענו לפה, לא בשביל הפסיפס שהוא מאוד יפה. אגב, גם בסוף שומעים אותי, תגידו לי על הרמקול, איך... כן? להגביר טיפה? אוקיי, אז לא להתבייש. לא להתבייש בכלל. אוקיי. אוקיי? וואי וואי. מרוב ש... כן. מרוב שהגבעתי כבר... קדים. מ-100 הפך ל-0. אז למה הגענו לפה? לא כדי לספר את הסיפור של נווה צדק, אלא אירוע אחר שמתרחש כאן ביום א' של חול המועד. מתכנס כאן האצ"ל למעמד היסטורי של יציאה מהמחתרת. כדי להסביר את המעמד ההיסטורי שמתרחש כאן, אני חוזר ככה קצת... פסח, אנחנו רק פסח, אנחנו... חודש מאי. כן, לא, אנחנו באפריל. אגב, השנה, התאריך הלועזי והעברי, הם מסתנכרנים כמעט כמו שהם היו בתש"ח, הפרש של יום אחד. אז כשאני אומר תאריך עברי ולועזי, אז זה כמעט כמו השנה, אז אנחנו מאוד מאוד נוח. 76, 2019. כן, אז... בתש"ח, הלילה של 23-24 אפריל, זה היה ליל הסדר. השנה זה גם ככה? או יום אחד הצידה? אני לא זוכר. 22-23. כן. מכל מקום, חזרה למלחמת העצמאות כאן בתל אביב. פירוק האצ"ל. בעצם... פירוק האצ"ל זה פה? בחצר הזו? לא הפירוק של האצ"ל. אל תדאג, אני אגיע, הכל יובר. אני ככה זורק עצם, מסקרן, חוזר אחורה, בסוף אני אגיע לזה. איפה הייתי? מלחמת העצמאות, איפה? כן, למעמד היסטורי. סקרנתי אתכם, עכשיו אני חוזר חזרה אחורה. איפה עצרנו? במסגד חסן בכ"ט בנובמבר, מיד עם ההכרזה, יוצאים משם, שורפים את משכנות העוני של תל אביב, מתחילה פה תופעת פליטות, צליפות מהמסגדים, היו כאן שתי אסכולות בתל אביב להתחמקות מצליפות. היו כאלה שאמרו צריך ללכת לאט, שפוף, צמוד לקיר, האסכולה השנייה גרסה שצריך לרוץ דווקא בזיגזג, אלו וגם אלו קיבלו יריות. 4 חודשים בעצם נמשך הפינג פונג הזה על הגבול. גם האצ"ל והגנה פה תמיד מציגים את תחילת מלחמת העצמאות כאילו הערבים מתקיפים לנו יישובים, מתקיפים אותנו בדרכים, זה היה הדדי לגמרי. גם האצ"ל קצת יותר, אבל גם ההגנה יוצאים, מפוצצים בתים ביפו, מתחפשים לדייגים ועושים שם איזה טווח קטן בנמל, גם צולפים עליהם, כלומר זה הדדי. אבל זה פחות או יותר מלחמות גבול כאלה. סוף מרץ 1948, בהגנה מבינים שחייבים לשנות אסטרטגיה, לא יכול להיות ש... אנחנו נגיב להן ונהיה פסיביים, צריך להתחיל ליזום מתקפה כוללת, ומוציאים לפועל את התוכנית שנקראת תוכנית ד'. מה התוכנית הזאת אומרת? אנחנו עוברים מהגנה להתקפה, מפסיביות לאקטיביות,
לא יוצאים רק לפוצץ בית ולנקום, אלא לכבוש כפרים, לכבוש משלטים, להשתלט על שטח, להשתלט באופן קבוע על הדרכים. המבצע הראשון שיוצא, שהוא דווקא קצת חורג מהתוכנית הזאת, זה מבצע נחשון לפתיחת הדרך לירושלים. למה הוא חורג? כי המבצע הזה מתרחש בשטח שעל פי החלטת כ"ט בנובמבר הוא נמצא בחלק הערבי. ותוכנית ד' אמרה, אנחנו צריכים להשתלט על השטח המיועד למדינה יהודית. זה היה המסגרת של תוכנית ד', מסיבות דיפלומטיות לא רצו לתקוע אצבע בעין לאום ולכבוש שטחים שלכאורה אמורים להיות במדינה הערבית. ובהקשר הזה של איפה המדינה היהודית ואיפה המדינה הערבית, על פי החלטות הכ"ט בנובמבר, סיפור של יפו מאוד חשוב. דברי אחד של סיורים מסופת הכ"ט בנובמבר, שאני מניח שגם אם נתמידים את סיפורים של איזה פחות או יותר ברור, אז תמיד יש כאן איזה חוסר דיוק. מציירים את כל מישור החור, מאשדוד ועד ראש הנקרה, כאילו שטח יהודי. אבל באמצע הכ"ט ביפו יש מובלעת ערבית שכוללת את יפו והסקנו, ומנג'יה, אבו כביר ועוד כמה כפרים, כמו סלמה, יזור. כל השטח הזה הוא שטח שעתי תוכנית החלוקה אמור להיות ערבי. ולכן, לפי העקרונות של תוכנית סלמה כאן, ההגנה לא יוצאים שמבצע כיבוש כנגד יפו. עושים את זה בטבריה, בחיפה, בצפת, אבל יפו נשארת מחוץ לתוכניות של ההגנה. כאן ממשיכים בגישה שליוותה את ההגנה בארבעת החודשים הקודמים, אך ורק להגיב, הם צולפים, אנחנו צולפים, הם מפוצצים, אנחנו נפוצץ, אבל לא יוצאים לכיבוש של יפו. אז הם הטילו את כובד משקלם על יפו. כן, אני אגיע גם לזה, גם לזה, בהמשך הסיור. עד כאן ההגנה. מה הורס האצ"ל? מנחם בגין עושה ככה חשבון בינו לבין עצמו, מה אפשר לעשות עם האצ"ל, איפה אפשר להשפיע, והוא מגלה שיש לו משהו כמו 1,000 לוחמים, שזה לא רע למחתרת, אבל כדי להכריע, זה לא כוח שיכול להכריע מלחמה. ואז הוא מבין שהוא צריך לבחור את הקרבות שלו ממש בפינצטה. הם צריכים הכל בכל הארץ? כן, כן. יש עוד חבר ארגון שהם לא לוחמים, תומכי לחימה, אוהדים, אנשים שמגלים סימפתיה, אבל כוח שיכול לתת פקודה ויבואו זה 1,000. אז הוא מבין שהוא צריך לבחור את הקרבות שלו בפינצט, ומה שהוא בוחר לעשות, אומר, אני אהיה במרכאות הילד הרע של המלחמה הזאת. אני אעשה את מה שההגנה לא יכולה להרשות לעצמה לעשות. ומפקדת האצ"ל בוחרת בפינצטה 4 קרבות. רובם לא התממשו לחלוטין. היה להם תוכניות לכבוש את אזור המשולש, תונקר מלחמת ג'נין, מזה שום דבר לא יצא. היו להם תוכניות לכבוש את ירושלים המזרחית, ניסו קצת, לא קרה, תוכניות לכבוש את לוד ורמלה, ניסו, לא קרה, ובעצם הקלף שעליו האצ"ל שם את, כמעט את כל הכוחות שלו, זה כיבוש יפו. וההחלטה הזאת נופלת ממש בליל הסדר, בהחלטה כמעט של רגע, בגין אומר, זהו, עכשיו הרגע יוצאים לכיבוש יפו, ואוספים לכאן כוח של 660 לוחמים, כלומר יותר משתי שליש מהכוח של האצ"ל, ואת הנשק, מתכנסים למחנה דוב ברמת גן, ומשם יוצאים בשיירת רכבים עם הנשק בחוץ, שיירה גלויה, וזה בעצם... איזה מחנה? דוב, ברמת גן, השם דוב גורנר. הם יוצאים לכאן, ובעצם הרגע הזה, זה הרגע שבו האצ"ל באופן רשמי יוצא מהמחתרת. הבריטים כבר רגל ושלושת רבעי בחוץ, אבל עדיין פה, אבל בעצם מרגישים כבר מספיק בטוחים לצאת החוצה, בגלוי, עם הנשק, עם מסדרים, עם תוכניות קרב, יוצאים למבצע כיבוש. ומנחם בגין עומד כאן מול המסדר, ובגין מניח שכולם יודעים או אפילו זוכרים שהוא היה נועם בחסד עליון, הוא אומר, זאת הייתה הפעם היחידה בחיי שהייתה לי אימת הדה ציבורה. אימת הדה ציבורה זה הדרך היפה שלו, בלשונו, בסגנון יהודי טוב, לומר שהיה לו פחד במה. רק תבין, הוא חי כמה, 4-5 שנים במחתרת לבדו, לא נפגש עם שום קהל,
אז זה היה ככה, זה היה הרגע של היציאה מהמחתרת, ומכאן יוצאים לכיבוש יפו. רגע לפני שנצא לקרב עצמו, אנחנו צריכים רגע לשאול את השאלה ששאלו אותו הדרג המבצעי שלו, גידי פגלין ומפקדי הפלוגות, או לא, מפקדנו, לא הספקנו לתכנן את הכיבוש, שום דבר. לא הספקנו לצייר על המפות, לצאת לתצפיות, איך כובשים את יפו. תוך 48 שעות מרגע שבגין החליט בליל הסדר שיוצאים לכבוש את יפו, תוך 48 שעות כבר נורות כאן העיריות הראשונות. אז מה הלחץ? מה כל כך דחוף? אז יש כאן סיבה צבאית. ההגנה גרסה שאת יפו לא צריך לכבוש כל כך מהר, כי ממילא תיפול לידינו בקלות. היא ממילא מחותרת, בת ים מדרום, חולון מקווה ישראל ממזרח, תל אביב מצפון, יפו מחותרת, נחכה עד ה-15 במאי, הבריטים יצאו, לא נצטרך להסתבך איתם, ואז יפו ממילא תיקנה. אומר מנחם בגין, להפך, יפו זה המקום הכי מסוכן. כי מה יקרה ב-15 במאי? הבריטים יוצאים ועד יפלשו צבאות ערב. ומה המצרים הולכים לעשות? הולכים להנחית כוחות, תותחים, ביפו ולהתחיל להפגיז את תל אביב. הוא חושב, מה עשו לנו כמה צלפים שם מהמסגד? תכפילו את זה פי 100, מה יעשו כאן התותחים המצרים? יקימו בסיס קדמי של חיל הים, יאגפו. ולכן מבחינה צבאית בגין אומר יפו דווקא צריכה להיות הראשונה. האם הסיבות הן רק סיבות צבאיות או שיש כאן איזשהו מימד נסתר ופחות ידוע? על זה נדבר בהמשך. אז מכאן אנחנו חוצים את המתחם והולכים אל שכונת נווה שלום ליד מתחם התחנה. אז דרך ברנט כמובן קופץ לנו את יואל מוישה סלומון, החלפיים של ציפור, שגם ברנט היה שם, אז דרך ברנט הוא היה קצת כמו לב ירוק, אחרים קבלן של יציאה מהחומות, כלומר הוא נמצא בירושלים, מקיב את נחלת שיבה, הוא רואה שכבר באו חרד, יצאו מהחומות מצוין, עכשיו מקים את פתח תקווה. הוא רואה שזה פתח תקווה זה מצליח, יופי, עכשיו עוברים ליפו, ופה הוא חוזר על אותו תהליך. עם שלוש ואליאל ורוקח, הצליחו להוציא בשיטות נדלניות דווקא את היהודים העשירים ליפו, אז זרח ברנט עושה את זה בנווה שלום עם העניים של יפו, הוא בונה כאן את שיקוני הרכבת האלה, שכל חלון בעצם היה בית. אז מספרים פה ש10 הקרות בית יכולות לנהל סימפוזיון במשך ימים ושבועות ולראות אחת את השנייה מעולם, הכל בדיקות על הקירות. הייתה להם גם שיטת הזרקה, אולי צריך לידע את פיקוד העורף, אחרי שיפול החשמל והכל, אז איך הם יעבירו התראות, אז יהיה פעמון באמצע השכונה, וחוטים קשורים בין הבתים לפעמון, ופשוט משכים בחוטים. אבל איך צריך להביא לפה את כולם, אני צריך, זאת אולי גם השיטה שלו בנחלת שיבה, איך נותנים שכונה, קודם כל דוגמה אישית, תעבור להצליחה, תראה להם שאתה לומד, שאתה חי ואפילו מצליח, ואז אחרים יבואו אחריך, אז הוא גר פה. אל תזוז פשוט. כן. נראה לי שהרמקול צריך עם איזה זווית מסוימת. אני פה עם כמה מכשירים, גם עם הצילום, גם עם ההקלטה. אז אני פה אופרציה שלמה. אז זרח ברנט, דוגמה אישית, אז הוא עובר לפה, חי לבד, מה שנקרא נכנס לו איזה שודד הביתה, הוא תופס אותו, הוא מעקם לו את היד, ואז הוא מזהה את השודד והשודד מזהה אותו, והוא יודע שהוא מקושר לקונסול הבריטי, שזה בערך כמו להיות מסובך עם הסגן של אלוקים, ואז ככה הוא מבריח באופן אישי את השודד הזה, ואז אנשים מתרשמים, מתחילים לבוא, אבל זה לא מספיק. מה שהוא עושה, הוא רואה שאשתו של הרב הלוי ביפו היא חולה. אומר לרב, בוא תצא לפה, תראה אשתך מבריאה. באמת הרב יוצא לשכונה, האישה מבריאה, ואז יוצא שמה של השכונה, ואנשים ככה נוהרים לכאן, ובעצם... מה שקרה לשכונה? נווה שלום. הרחוב הזה? כן, אגב, נווה שלום... זה חוב ברנט. סליחה, זה מה שנשאר מנווה שלום. נווה שלום הייתה שכונה יותר גדולה מנווה צדק. אבל כחלק
פינויים, בינויים הגדולים של, לא דווקא של תקופתנו, אלא כבר אחרי מלחמת העצמאות. כן, שתדעו, פעם זה הלך הרבה יותר קל, תכף נספר איך גילחו את מנשיה, אתם איזו לכל הנדלניסטים הריר מהשפתיים. איפה הייתי? אז נווה שלום, נווה צדק, בוא שנייה ניקח את זה זום אאוט, מה זה הסיפור הזה של שכונות דרום תל אביב? מה זה בעצם דרום תל אביב? אם אנחנו הולכים בקרם התימנים, האם אנחנו מרגישים בדרום תל אביב? היום כבר לא. פעם כן. לא שאני, תחושה. במגדרה כן. אם אנחנו הולכים ברחוב רוטשילד, לא. עכשיו, מבחינה גיאוגרפית, קרם התימנים צפונית, לפחות 500 מטר, אולי אפילו כמעט קילומטר, לסדרות רוטשילד, בניין שלום. אז מה הסיפור? מה זה דרום תל אביב? אז דרום תל אביב זה מושג שהוא לא גיאוגרפי, אלא... כן, אבל הסוציו-אקונומי הוא גם כן נולד ממשהו, יותר נכון להגיד, מוניציפלי. מה בעצם הסיפור? השכונות האלה כשהן מוקמות, הן לא תל אביב, הן יפו. אלה שכונות של יפו. אחר כך מוקמת אחוזת בית, אחוזת בית מתפתחת, וב-1921 קורים שני דברים. אחד, זה פרעות תרפה, יפו, תל אביב, כבר לא חברים, היהודים סוגרים את העסקים שם, מעבירים אותם לאחוזת בית, למרות שהיה שם חוק שאסור לפתוח עסקים, אבל מה לעשות? אחרי המשבר ביפו, חייבים לפתוח את העסקים במקום אחר. והתושבים יהודים של יפו בתהליך, חלק ב-21, חלק נופל להסימן אחרי תרפת, חלק מחכים על תרפה, ובסוף כל היהודים עוזבים את יפו. אז תל אביב ויפו כבר... נפרדות מבחינה תרבותית, ביטחונית. דבר שני, 1921, מתחיל המנדט הבריטי. רגע, אלנבי הגיע לפה כבר שנתיים, שלוש קודם לכן, אז היה ממשל צבאי, ולקח זמן עד שהתחיל באמת המנדט, ואז אפשר להתחיל לעשות שינויים חוקיים, כי בעצם הייתה הקפאת מצב מסוף מלחמת העולם הראשונה עד סיום הממשל הצבאי. מתחילים לעשות שינויים, ודיזנגוף מצליח להשיג מעמד נפרד לתל אביב. ואיפה תל אביב של דיזנגוף? זה בעצם אחוזת בית וצפונה. נווה צדק, נווה שלום, כל האזור הזה נשאר בעצם חלק מיפו. אבל תושבי נווה צדק כבר לא רוצים שהפקח העירוני יבוא מיפו ויסתובב להם בלילה בין הבתים. לא רוצים שיפנו להם את הזבל, מפחדים, זה לא מתאים. אז תל אביב ויפו פסות ביניהם הסכם שהשכונות הצפוניות של יפו, השכונות היהודיות, יקבלו שירות בניני ההשפעה. טוב, חניה אז לא היה, אז אבל מה העירייה הייתה אותה, אז זה לא היה מפוח חלים, אני לא יודע בגלל כזה שירותים מדובר, אבל יקבלו את זה מתל אביב, ויפו תשלם לתל אביב תמורת השירות הזה. עכשיו תל אביב נותנת שירות יפו לא משלמת, אמרת איזה לא מקבל את הכסף, אז לא צריך, ואז את השכונות האלה נופלות לחלוטין בין הכיסאות, אף אחד לא מפנה להם את הזבל, אף אחד לא מתקן את הצנרת, והשכונות האלה הופכות להיות מאוד מאוד מוזנחות, ואז בעצם נוצר גם הפער הסוציו-אקונומי, כי נווה צדק הוקמה כשכונה של עשירי היהודים ביפו, הם אלה שנוצאים לנווה צדק. אבל איכשהו בגלל נפילה מוניציפלית הזאת, העשירים עוזבים, העניים באים, והשכונות האלה הולכות ושוקעות, וזה המצב שבעצם אליו השכונות האלה נכנסות במלחמת העצמאות. והן בעצם האוכלוסיות הכי חלשות, חברתית, כלכלית, ועכשיו גם נוסף המפגע הביטחוני. ומה שקורה זה שמהשכונות האלה 20 אלף איש הופכים לפליטים ועוברים צפונה. רק שנבין מה זה תופעת הפליטות הזאת, זה אומר ש... בניינים שעוד השלד שלהם באמצע הבנייה, אנשים פשוט משתכנים שם. בכל חדר מדרגות מתמקמת משפחה, אולמות אירועים, בתי כנסת, ובעצם נוצר פה איזשהו פוטנציאל למשבר חברתי-כלכלי ענק, כי בעצם כל המטען הדתי, הכלכלי הזה, עכשיו יוצר התנגשות. בוא נביא כמה דוגמאות. בא לאולם אירועים, בא לעירייה ואומר, השתלטו לי פליטים על האולם, עם כל הסימפתיה, אין לי פרנסה. איך אני אמור להתמודד עם המצב הזה? או סיפור אחר, חייל מגבעתי, חוזר בהפוגה לראות פעם ראשונה את הבית אחרי כמה חודשים,
ומה הוא מגלה? שהמשפחה שלו זרוקה בחצר. למה בחצר? כי הם התמקמו בחדר מדרגות, והשכנים אמרו להם שלא, לא מתאים. והעיפו אותם, ההוא לוחם, נכה צהל, ככה עשו. הוא גם כן מגיע לבית המשפט. וקבלנים שלא יכולים להמשיך לבנות, כי התמקמו להם בשלט של הבניין. ועוד ועוד סיטואציות שכל אחת מהם יכולה פה להיות ניצוץ, שיבהיר את השטח מבחינה חברתית, כלכלית, ובעצם נוצר פה קרב בין האגואיסטיות לבין האלטרואיסטיות, בין הסדר החברתי לבין האנדרלמוסיה. ומה שקורה זה שהסדר החברתי והאלטרואיזם מנצח, כי בגן מאיר פותחים בית ספר לילדי פליטים, ומגיעים לפה לשם מורים בהתנדבות ועושים שם קייטנות ובתי ספר, ואנשים כן פותחים את הדלת ומכניסים ילדים לא יתומים מבית, מכניסים אותם הביתה. וכשההגנה פותחת מגבית שנקראת מס להגנתנו. עכשיו אני אומר מגבית, אומר חבר'ה, זה לפני הקמת המדינה, הכל התנדבות, אין שוטרים שיכולים לבוא ולאכוף את המס הזה. אז תושבי תל אביב, כמעט בלי אכיפה, מסתגרים בבתים כדי שהמטרימים יוכלו לעבור מדלת לדלת בלי לפספס אף אחד. זו רוח ההתנדבות. ימי הצנע, זה לא מתחיל עם דוב יוסף אחרי הקמת המדינה, זה התחיל כבר פה בתל אביב. תל אביב, מלחמת העצמאות, יש כרטיסיות של כמה לחם אתה יכול לקנות, כמה חלב, ואיפה, וכל הדברים האלה נאכפים לא בכפייה, אלא מתוך רוח התנדבות. בעצם בתל אביב הצליחה לנצח מבחינה חברתית-כלכלית, וזו נקודה מאוד מאוד חשובה, כי כשנגיע ליפו נראה את הפער העצום בהקשר הזה. אז עם המסקנה הזאת, ואחרי שככה הצלחנו לנתח ככה את תל אביב, או לפחות את דרום תל אביב, אנחנו נעבור לתחנת הרכבת, נזרוק כמה מילים על הגורם שנמצא פה רגע בין תל אביב לגם בין יפו, עם רגל ושלושת רבעי בחוץ, אבל עדיין פה, הבריטים. אז קצת לתחנה ונמשיך שם. הגינה? לא זוכר. לא יודע אם זה גינה איקונית כזאת. כי צלפים, כי מפוצצים פה בתים. רק קשה לחיות. כן. המסורת הירושלמית וגם המסורת היפואית מספרת את הסיפור הבא על איך הוקם קו הרכבת מיפו לירושלים, שדרך אגב זה קו הרכבת הראשון בארץ. הלך יוסף בן נבון לחברה צרפתית, הצליח לשכנע אותם לשים את הכסף על היוזמה הזאת. אחרי שהצליח להשיג את הזיכיון, אמר טוב, מה יהיה המסלול של הרכבת? לקח מהדיר שלו בירושלים את החמור הכי עצלן. למה את החמור הכי עצלן? כי אתם יודעים מה אומרים על עצלנים, שהם תמיד מוצאים את הדרך הכי מהירה כדי שהם יוכלו להתעצל. אז לקח את החמור הכי עצלן לנמל יפו, אמר לו, היידה, תגיע לדיר, עקב אחרי החמור, והחמור הלך דרך נחל סורק, נחמד, מיפו לירושלים, בלי שום עלייה תלולה, הוא ענם קצת מפוטל, אבל יש מים, אפשר לצנן את הקטר, וכך נולד לו קו הרכבת הזה. הייתי מדריכות מהצפון בהשתלמות בירושלים, ולא היה לי הרבה זמן, אז אמרתם, שמעו, כל הבדיחות שאתם מכירות על רכבת העמק, פשוט תעבירו אותם לפה, כי זה אותו סיפור, זה רכבת שאמרו שהיא תהיה מהירה, תוך 4 שעות מיפו לירושלים, שלעומת יום וחצי שזה לוקח עם חמור, זה כמו המהפך של טיסות לואו-קוסט או משהו כזה, מבחינה תחבורתית. אז אמרו 4, בסוף נהיה 8, ומספרים על אברהם שפירא, השומר המיתולוגי של פתח תקווה, ש... ככה הכבוד היהודי היה רוכב עם הסוסה שלו ליד הרכבת, והנהג היה זורק עוד איזה בולט כדי להגביר, והוא היה עושה לסוסה אודיו, והוא היה מנצח את הרכבת, ושפעם לא היה שירותים, אז איזה נזיר ירד בדרך, עשה מה שעשה, רץ ועקף אותה. בקיצור, כל הבדיחות על הרכבת, כולם במקומן עומדות.
מה שקורה כאן במלחמת העצמאות זה שזה בדיוק אזור החיץ בין מנשיה לבין תל אביב. אגב, אזור החיץ הוא פחות צפון דרום אבל דווקא יותר מערב מזרח, כלומר יפו, מנשיה על החוף והשכונות היהודיות ממזרח לה. ומה שהבריטים עושים כשהם ככה כבר רגל ושלושת רבעי בחוץ, הם מנסים בעיקר לשמור על עצמם. אז מה שהם עושים גם בירושלים, גם בצפת, גם בטבריה, הם פשוט ממקמים איזשהו כוח בין השכונות היהודיות לבין השכונות הערביות, ומקווים שפחות או יותר יהיה בסדר. אגב, שזה ביטוי שאני לא אוהב להשתמש בו, זה ערים מעורבות. כלומר, שמספרים לנו שירושלים הייתה עיר מעורבת במלחמת העצמאות. זו עיר מעורבת, זו עיר מחולקת. יש שכונות יהודיות, יש שכונות ערביות, וכולם יודעים בדיוק איזה רחוב שייך למי, איפה עובר הגבול ואיפה לא עוברים. אין ערבוב, לכולם הגבולות ברורים. אז הבריטים מתמקמים כאן בין הגבולות. כשהם שומעים איזה ירי מצד אחד, אז הם פשוט מכוונים את המקלעים שלהם ויורים לשם. מפוצצים בית פה, מפוצצים בית שם, כל צד חושב שיפלו אותו. אני לא יודע מי צודק. היה להם גם איזשהו רעיון לבנות חומה שתבלום את הצליפות. אבל החומה הייתה צריכה להיות משהו כמו איזה גובה של 10 מטרים או אפילו יותר מזה. ואז צריך לשאול מי יממן את זה, אז מי יממן את זה? כל אחד אומר שאתה את השני, אז זה לא קורה. אז הבריטים פה עסוקים בעיקר בלשמור טוב טוב על עצמם. והשאלה איך יתפקד הגורם הבריטי היא אולי השאלה הכי חשובה במסגרת התכנון של הקרב על יפו. כי אם הבריטים התערבו, אז פה יש להם שתי פלוגות, שתי משוריינים ושתי טנקים. אבל בעורף יש להם את כל הצבא האימפריאלי שיכול להתערב פה. ולכן בעצם שאני שואל את עצמי, לא רק על הקרב ביפו, לבחד במלחמת העצמאות, תמיד, איך אמרתי לבנות שירות בהשתלמות הקודמת, תוכנית ד', שאלתי אותם, אתם יכולות להסביר את ההיגיון של התוכנית הזאת לילד בכיתה ד'? כן, כל אחד מבין שעדיף להיות הצד היוזם והתוקף מאשר המגן. אז למה למטכ"ל לוקח 4 חודשים להבין את הפואנטה הזאת? אז זה לא שבמטכ"ל אהבלים ולא מבינים. יש את הגורם הבריטי, כי אם בדצמבר 47 או אפילו בפברואר 48 אנחנו ניזום מבצע ונוציא 2,000 איש למתקפה על עיר ערבית, אז הבריטים יהיו בצד שלהם ויגמרו אותנו, ולכן לא עושים את זה. בעצם השאלה של מה יעשו הבריטים היא מאוד מאוד מכריעה בחלק הראשון של מלחמת העצמאות. וכשהאצ"ל מכנה את ההתקפה שלו על יפו, יש לו סיבות מאוד מאוד טובות לחשוב שהבריטים כאן לא התערבו. למה? כי שבוע וחצי לפני כן, בטבריה, כשההגנה פותחים במתקפה על החלק הערבי, מה שעושה משה לגליל, סטוקהול זה היה השם שלו, הוא פשוט ניגש לערבים ואומר להם, חבר'ה, גם ככה אכלתם אותה, מה שאני יכול לעשות לטובתכם זה להציל לכם טרמפ לדמשק או לנצרת. מי רוצה? קחו משוריינים קדימה, ובעצם עוזר לנו לפנות את האוכלוסייה הערבית. מה קורה שבוע לפני כן בחיפה? אותו סטוקהול הולך למפקדי ההגנה בעיר ואומר להם, חבר'ה, אנחנו יוצאים מהעיר, עוברים לנמל, אל העמדות שלנו, בבקשה, תקבלו, היהודים נמצאים למעלה, הערבים נמצאים למטה, הבריטים באמצע, העמדות של הבריטים נכבשות במהלך זריז על ידי ההגנה, ומשם מגלגלים חביות נפץ אל העיר הערבית, ובמבצע של יום וחצי, שרגע בוא נקרא ביאור חמץ, למה ביאור חמץ? כי זה יום יומיים לפני פסח, אז במבצע הזה קראו ביאור חמץ, חיפה, תוך פחות מיומיים נכבשת, בלי התערבות בריטית, אפילו עם עזרה, כי הבריטים חוסמים את מבואות חיפה, וככה לא בעצם חוסמים אפשרות לתגבורת ערבית. אז אם זה מה שקרה בטבריה, וזה מה שקרה בחיפה, הסיכוי טוב שזה גם מה שהולך לקרות ביפו. ביומיים הראשונים של ההתקפה על יפו, באמת הבריטים נשארים לשבת כאן ולא מתערבים. ביום השלישי זה משתנה. עכשיו כדי לצטול על הפרטים פנימה, אנחנו נחצה את הכביש, נגיע אל בית גידי, זה מוזיאון האצ"ל במלחמת העצמאות, אנחנו נחצה את הכביש ושם נפרט על ההתקפה של האצ"ל.
מתחם התחנה. עבור הקרב עצמו אני צריך קודם להעביר מה קורה כאן מבחינת השטח, כי אני הולך להסביר הלוחמה בשטח בנוי וזה לא כל כך נראה שיש פה שטח בנוי. אז אנחנו נמצאים בלב לב שכונת מנשיה, אזור בנוי בצפיפות. אז מה קרה לשכונה? לאן נעלמה שכונת מנשיה? לא שומעים. טוב, יש פה גלים של ים, של הרמקול שלי, יהיה קשה להתחרות בהם עד כדי כך. ואת הרמקול אני חייב לכוון לזווית מסוימת, אחרת נתחיל לשמוע פה את הצרימות האלה. אז תעברו לפי הזווית של הרמקול, אין ברירה. אז שכונת מנשיה, לאן היא נעלמה? אז כשהאצל כובש את מנשיה, פה ושם מפוצצים בית שתיים, אבל מי שיסתכל על תמונות, ויש תמונות כאלה כאן מאחרי המלחמה, יראה שהשכונה עדיין עומדת על טילה. אבל אז ישראל רוקח, שהוא אחיין של אותו אליעזר רוקח מנווה צדק, אז ראש עיריית תל אביב מזהה כאן את ההזדמנות. סוף סוף האזור הזה, שהוא מבחינתו ראה את זה כסלאמס אחד גדול, נעזב. וזו הייתה ההזדמנות שלו, פשוט לקחת את מהנדסת העיר, בלי בגץ, בלי בצלם, פשוט להתחיל להחריב את השכונה. הם פשוט מתחילים לעבור פה עם טרקטורים ומפילים בשיא המהירות. למה מהירות? כי הוא יודע שאם הוא להרוס את הבתים האלה, הערבים מיפו יחזרו לפה בסוף המלחמה, או שהפליטים מתל אביב יחזרו לפה ושוב פעם יהיה פה סלאמס, אז הוא רוצה לעשות את זה כמה שיותר מהר. הם מתחילים להרוס, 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 ואז הם מגלים ש... אני יודע את זה בהקשר של הקרקעה, אבל אתם יודעים שהפעולה של הקירה היא יקרה פי ארבע מנטיעה, אנחנו חושבים שלהרוס זה בחינה, אבל לא, גם להרוס זה עולה כסף. בעיקר הפינוי של ההריסות, מה שקורה שנגמר לו התקציב, ואז נשארת פה שכונה בערך חצי, שתי שליש, הרוסה. ככה אנחנו מגיעים לשנות ה-50, ולאורך שנות ה-50, 60, ככה כל פעם עוד תקציב, עוד קצת אישור, עוד קצת הריסה, עד שבסוף שנות ה-70 סופית מסיימים להרוס את השכונה הזאת, ואז תורם, לא זוכרים, אמריקאי או בריטי, צ'ארלס קלור, תורם כסף כדי שיעשו פה משהו יפה, איכותי, וככה נולד הפארק הזה. הבעיה היא שהפארק הזה צריך להיבנות על איי חורבות, ולפנות את איי החורבות האלה זה הון של כסף. אז במקום לפנות את איי החורבות, פשוט לוקחים דחפורים ודוחפים אותם לים. עכשיו כשנלך בטיילת, תראו לכיוון יפו, שקו החוף פה הוא אפס, לא מה שאנחנו מכירים מקו החוף האורגינלי של מדינת ישראל, מין גבעה כזאת שנופלת לתוך הים. זה לא טבעי, זה פשוט ערימות של פסולת בנייה שנדחפו לים. אז במקום לפנות אותם, פשוט שופכים עליהם חול ואדמה, ועל האדמה הזאת שותלים מה שאפשר, מה שיכול לגדול על גבי הריסות בנייה. מה יכול לגדול על הריסות בנייה? מסתבר שרק דשא ודקלים. אז זה הנוף של הפארק הזה, הוא בעצם...
גם באג'אבי יסוד. כל מה שאנחנו, כל הפארק הענק הזה, זה בעצם שכונת מנשיה, מתחתנו, תחפרי פה מטר וחצי, את מוציאה ברזלים ובלוקים. זה גם באג'אבי יסוד. לנמל יפו, רק למדרון. בדיוק. כן. גם שם יש... אין מעלה הקרקע, גם יהודים גרו פה, היה להם שטרות, דאבו, משהו. ההרס הזה מה שקורה פה אחרי מלחמת העצמאות, אם אתה מנסה לתת לי פה היגיון משפטי, לא תמצא. זה פשוט... כמו שאחרי מלחמת ששת הימים, אז מהר מהר שיתחו שם את המוגרבים, אז זה מה שעשו פה רק בהקשר של מלחמת העצמאות. אבל לא, הייתה תקופה שגרו פה יהודים. עולים חדשים מבולגריה, מרומניה, כן, בחצי של מה שנשאר, כי לא היה להם תקציב להרוס. בשנות ה-60 היה פה גל שני של פינויים הרבה יותר מסודרים, עירוניים, אבל הוא מדבר על התקופה של תחילת שנות ה-60. לא, אבל נכנסו לפה הרבה עולים חדשים, בשנות ה-70 היה פינוי סופי. הדרומיים חזרו לפה. כן, בשלבים, זה קרה. בשנות ה-60 עוד גרו פה. נכון, אמרתי, בשלבים. עד תהליך, בוא נחצי מהשכונה אחרי מלחמת העצמאות ועוד כמה פינויים עד סוף השנות ה-70. באמצע היו תקופות שהיו פה בתים ואנשים גם גרו פה. כן, אם זו הייתה העברה שנדרשת. אז עד כאן לאן נעלמה לנו שכונת מנשיה. מה שנשאר מהשכונה הזאת זה המסגד והבית הזה. מה שקורה רגע לפני שהורסים את הבית האחרון, אנשי הצלם אומרים רגע, צריך איזה זכר, משהו, ואת הבית הזה, שלא היה פה איזה בית עם סיפור היסטורי מיוחד, משאירים פה, ובפנים עושים את מוזיאון האצ"ל בתש"ח. מה שאפשר לראות פה זה שככה השלימו את המבנה עם ככה משהו כזה זכוכית, מודרני, אמור כביכול לשלב חדש וישן, מתחברים. אמנות זה לא התחום שלי, כל אחד יפרש את זה מכאן והלאה. סתם בסוגריים אני אומר שבתור ילד, אבא שלי שגם נמצא פה לקח אותי לראות את המוזיאון האצ"ל ביפו, והיה שם איזה קטע כזה שלוחצים על איזה כפתור ושומעים ככה קולות של יריות ונהיה ככה אדום, ואני בתור ילד התלהבתי וזה, זה היה כאילו משהו אינטראקטיבי, קולות. היום המוזיאון הזה נשאר הרחק מאחור ביחסית למוזיאון הפלמח, חנצ'ה הרגאי. אתה היום פתוח. אני פעם עברתי פה לפני שנה וראיתי, אפשר להיכנס, אבל... יש את מוזיאון הלוחם היהודי של... כן, בקיצור, האצ"ל נשארו הרבה מאחור מבחינת ההפעלה של המוזיאון, מקווה שיקבלו את התקציב וירימו פה רמה יותר גבוהה. טוב, כמה הקדמות, בוא ניגש לקרבות עצמה, מה קורה פה? אז א', דחול המועד פסח, ב-26... כן. יש את ועדת ההגנה של הסוכנות, נכון? בגין לא מתייעץ איתם, זה לא תקופה. אני אגיע לזה, בואו לא נקדים את המאוחר. א', בחול המועד פסח מתכנסים בסוזן דלל, עושים מפקד ויוצאים לקרב. והאצ"ל יוצא... בעצם באותה שיטה שהוא תוקף את המחנות הבריטים, הוא מפעיל אותו גם כאן ביפו. מחפים ומפוצצים. לוקחים כמה מקלעים, ממטירים אש, בחסות האש, החבלנים מתקרבים לבתים, מפוצצים את הבית. זה עובד מצוין במחנות הצבא הבריטי, כי אז מה שעושים, אחרי שמפוצצים את הבית, זה לסגת. אבל הם פה צריכים לכבוש. ובבית שהם פוצצו, הם צריכים להתמקם. וכשהם מתמקמים שם, הם מגלים שהערבים פה במנשיה הם לא פריירים בכלל. מה שהם עושים, הם בנו פה מערך עמדות שנקרא בשפה הצבאית קיפוד. לא יודע למה דווקא קיפוד, אבל מה שזה אומר זה שיש קו של עמדות אחוריות ששולט על העמדות הקדמיות, וברגע שעמדה קדמית נכבשת, היא בעצם חוטפת אש משטחים שולטים, והכובשים שנכנסים לעמדה הקדמית מוצאים את עצמם מחותרים. וככה אצל כל פעם כובש ומגלה שהוא יודע לכבוש אבל לא יודע להחזיק, וביום הראשון של הקרבות הם נאלצים לסגת. הם משאירים כאן חוליה שלא שמעה על הנסיגה, השלושה לנופלים בשבי ונרצחים, ועוד באותו יום בתיווך בריטי הם מקבלים את הגופות, סך הכל 4 הרוגים וכישלון ביום הראשון. הם לא נורא, נכשלים פעם אחת, מנסים שוב פעם, פחות או יותר באותה שיטה, פחות או יותר אותה תוצאה, שתי כישלונות, והכישלונות האלה צורבים מאוד. זה גם הכישלון הצבאי, ואז הם גם מגלים
את הכישלון התודעתי. כי מה שקורה בתל אביב, מהצד מהצד השמאלי של תל אביב, זה שיש שמחה לעד. כותבים שם הצ'יזבט של האצ"ל ביפו נכשל, הפקרות, נסיגה מחפירה. בעצם רואים שבהגנה ככה יורדים עליהם דרך העיתונות. ובעצם את ההתקפה של האצ"ל יפו מלווה גם מאבק פנימי. האצ"ל, כדי לארגן כאן את אזור הקרבות, פורס תומכי לחימה בשכונות הדרום תל אביב, כדי שיארגנו חסימות של כבישים, להשאיר נתיבי נסיגה והספקה פנויים, והחיילים שלו יוצאים לשם כשעל הזרוע יש להם את הסמל של האצ"ל ואת הכתובת רק כך. ובעצם יש פה איזשהו ביטוי של ריבונות, כלומר בעיני הגנה נוצר פה את המצב כאילו האצ"ל כבש את דרום תל אביב, ואז חיילים של ההגנה יוצאים כדי לפזר את אנשי האצ"ל שחוסמים רחובות, ומתחילים פה עימותים בין האצ"ל להגנה, ומי שמציל את המצב אלה תושבי דרום תל אביב, שחלקם הגדול היה אוהד אצ"ל מסיבות חברתיות וסוציו-אקונומיות שכבר דיברנו עליהם. החיבור בין המזרחים לימין זה עוד לפני שבגין היה ראש ממשלה, זה כבר בתקופת המחתרות התפתח הרומן הזה. כן, אני לא רוצה להיכנס לגמרי לפוליטיקה. אז מה שקורה זה שאותם עקרות בית יוצאות שם עם סכיני גילוח ומפרידות בין האצ"ל להגנה, אלה אותם עקרות בית עם אותם סכיני גילוח שיצאו להציל אחר כך את האלטלנה אחרי כמה חודשים. וקיצור ככה... מה סכיני גילוח? לא יודע, זה הנשק שלהם, כאילו... לקחו לגבר את הסכין גילוח, יצאו וככה... וככה הפרידו. אפילו בפברואר 48, חודשיים לפני כן, אז גם ההגנה עושה מקבית מס להגנתנו מהתושבים כדי לממן רכישת נשק, אז גם האצ"ל פותח את קרן הברזל ומתחילה מלחמה על התרומות האלה, והאצ"ל עושה אספה גדולה בכיכר מוגרבי, וההגנה מפוצצים את זה לא בדרכים סימפתיות. אז את הקרב על יפו גם מלווה איזשהו כמעט קרב פנימי בין האצ"ל להגנה. ובאחד העיתונים נכתב שהאצ"ל לא מנסה לכבוש אל תקיקר השעון ביפו, אלא את רחוב אלנבי בתל אביב. כלומר, בוא לומר שמה שהאצ"ל עושה כאן ביפו זה בעצם מהלך פוליטי. בוא ננסה להבין את המהלך הפוליטי הזה. מרגע שבו הוא מכריז, מקבל את תוכנית החלוקה, לשני הצדדים ברור שמתישהו הכוחות האלה יצטרכו להתאחד או לפחות לשתף הפעולה. רק השאלה היא איך זה הולך לקרות. האצ"ל מבחינתו מסכים להשתלב בצהל העתידי, אבל הם אומרים לעשות את זה בצורה כזאת. קחו אותנו חתיכה אחת האצ"ל, תגדירו אותנו בתור חטיבה או שתיים בצהל, אנחנו נשארים עם הנשק שלנו, עם המפקדים שלנו, אנחנו נתאם איתכם, אבל עדיין אנחנו רוצים לשמור על האנשים, על הסמל, וגם על האוריינטציה הפוליטית, כמו שלפלמח יש אוריינטציה פוליטית, קראו לו הצבא הפרטי של טבנדקין. טבנדקין, אחד ממנהיגי מפ"ם, אחדות העבודה, החלק השמאלי, אומרים אנחנו נהיה כמו הפלמח, כלומר בפנים, אבל עם האיחוד שלנו ועם המפקדים שלנו. בן גוריון מאוד לא אוהב את זה, הוא אומר אתם רוצים להתגייס, אין בעיה, תבואו כיחידים ללשכת הגיוס, תקבלו מספר אישי, תקבלו שיבוץ, תיכנסו לצהל, לא, בלי שום סממנים, בלי סמלים ובלי חטיבת אצ"ל בתוך צהל. ובמשך חודשים שלמים מתנהל המסע ההומתן הזה, וכל פעם האצ"ל צריך להוכיח שהוא שווה את הדרישות שלו. אז כשבמבצע נחשון הפלמ"ח כובש את הקסטל, אז האצ"ל יוצאים לכבוש את דיר יאסין כדי לעשות איזושהי השוואה. ובהגנה מלכלכים את האצ"ל חזק בדיר יאסין ומדביקים אליהם סטיגמה עד היום של אונסי נשים ורוצחי ילדים, כדי לנסות לשכנע את מפלגות המרכז שתמכו בהסכם הזה שאיתם אי אפשר לעשות הסכמים. ואחרי שבהגנה כובשים את חיפה, האצ"ל צריך להשוות ולכבוש את יפו. אז זה בעצם המהלך הפוליטי שמלווה את המהלך הקרבי כאן. ומה שקורה ביום השני
לקרבות שבגין מזומן לפגישה עם ישראל גלילי, והוא מודיע לו שסוף סוף ההסכם כבר עבר בהצבעה, אבל אז הוא מודיע לו ההסכם נכנס לתוקף, אנחנו מסכימים לתנאים שלכם, נעשה את זה כמו שעשינו את זה בתנועת המרי העברי, אתם תישארו גוף נפרד ותשתפו פעולה איתנו בינתיים עד שתוקם המדינה. ובעצם בשתי הקרבות בכישלונות האלה האצ"ל מצליח לקבל את ההישג הפוליטי שלו, ואז בגין הולך אל אנשי האצ"ל ואומר להם, ניסינו פעמיים, לא בושה, אבל לא הלך, בואו נשאיר פה איזה חיל מצב, נשמור על מעט ההישגים שהשגנו. ההסכם אחרי היומיים האלה? כן. ממש אחרי? ממש... כן, כן, מיד, באותו... על ה... זה הקרבות בצהריים, ההסכם בערב. מהם לא, לא בושה, ניסינו, לא הצלחנו, נשאיר פה חיל מצב, נפנה את הכוחות, ננסה במקומות אחרים, ננסה עוד חודש, חודשיים, ננסה ביפו שוב. אז מה עומד מאחורי הנסיגה של בגין מיפו? אז זה גם הכישלון הצבאי, אבל גם בעצם את ההישג הפוליטי הוא כבר הצליח להרוויח כאן. אבל אז מה שקורה זה שבעצם מתרחש מרד פנימי. לאט לאט ככה בטפטופים מתחילים להגיע אנשים שם לסוזן דלל מתחת לחלון המפקדה ודורשים לו לסגת, לנסות עוד פעם. מי שמוביל את המרד הזה אלה שניים, אחד מפקד פלוגה בשם אליעזר סודית המכונה קבצן. למה קבצן? תזכירו לי שנהיה בכיכר הסריה להשלים שם את הסיפור, אם לא תזכירו לי אני בטוח ישכח. והשני זה מי שהמוזיאון פה נקרא על שמו, גידי פגלין. פגלין הוא בעצם איש הביצוע של, של בגין, ובגין הוא סוג של מאוהב בו, הוא ממש העריץ אותו, אומרים שבגין העריץ גנרלים, אז זה מתחיל מגידי פגלין, כי בגין היה פולני והפולניות הזאת נשארה בתוכו עד אחרית ימיו. פגלין היה הצבר, הוא הצבר שגדל בבית מפאיניקי, אח שלו נהרג עם כף גימל יורדי הסירה, וזה המשפחה שממנה הוא בא, והוא דווקא בוחר באצל. אז זה כמו אריק שרון כזה, שהוא בא דווקא מהמושבים, חקלאי, חבר מפאי, ובא לליכוד, ואז בגין קונה, לוקח אותו בשתי ידיים, זה ה... גידי היה מוכשר מבחינה צבאית. כן, כן, בוודאי, אני עכשיו הולך להרחיב על ה... אני לא מבין יותר מדי. כן, ובגין היה מלמעלה, הוא לא... וגידי בא ואומר לו, אתה חייב לתת לחבר עוד צ'אנס, עוד 24 שעות, הפעם זה מצליח. ואז הם פותחים בשיטה חדשה. מה עושים? מה שצהל עשה בחומת מגן בג'נין. מה שהם עושים, עוברים בין הבתים בשיטה של חור עכבר. נכנסים לבית, שוברים קיר, עוברים לבית השני. רגע, בין שתי בתים יש איזשהו רווח. לוקחים... אלפי עסקי חול, כל אתר בנייה בתל אביב אפשרי, שודדים ממנו את כל העסקים, ממלאים בחול, ופשוט בין הבתים בונים מנהרות של עסקי חול, וככה פשוט מצליחים באזור הזה לקטוע את השכונה, ולהגיע עד הים, מנשיה מנותקת מיפו, ובעצם מתחילה כאן נסיגה, וככה בעצם מצליחים לכבוש את מנשיה. במקביל... לכיבוש של מנשיה מתרחשת הרעשה ארטילרית על יפו. את הסיפור הזה מנציחה מרגמת 3 אינץ' שנמצאת פה. עכשיו אנחנו מסתכלים על הדבר הזה, זה נראה איזה אנטיקה כזאת של הדבר הזה יכול להכריע קרב. רק שנבין, באפריל 48 אלה ימים שבהם הדוידקה הייתה שם דבר שהכריע קרבות. מה זה הדוד קל? לקרוא לזה מרגמה, זה לא מכבד את השם. בעצם, ממה נולדה הפצצת הדוד קל? אמרו, יש לנו חבלנים. החבלנים צריכים לשים את החומר נפץ על הקיר, אבל איזה מסתכנים. אז בואו נבנה איזשהו מכשיר ששם את חומר הנפץ ליד הקיר במקום הלוחמים, ומעיף, בעצם הדוד קל מעיפה מקסימום כמה עשרות קילוגרמים למרחק של כמה מאות מטרים. זה לא מרגמה, זה מין... מקפצת חומר נפץ נקרא לזה.
ופה יש מרגמה בריטית, תקנית, והיו שניים כאלה ששכבו שנים בסליקים של האצל, אבל מה שנקרא, לסיר לא היה מכסה, כלומר למרגמה לא היו פגזים. כמה ימים לפני ההתקפה על יפו, שומעים שהבריטים מאזור פרדס חנה ומחנות הצבא שלהם שם הולכים להעביר רכבת נשק לעזה. באצל הייתה שמועה שהם הולכים לתת את הנשק הזה מתנת פרידה לערבים. אז מה שעושים, פחות יותר היום זה אזור מחלף עירון בין פרדס חנה בנימינה באזור שם, עושים מערב לרכבת, מפוצצים את הפסים והרכבת יורדת שם מהפסים. גידי פגלין כמובן מוביל את הפעולה הזאת, מחתרים אותה, אבל להפתעתם הבריטים משיבים אש, מתפתח קרב, והמסעיות שהיו צריכות להמיס את הנשק שישדד מהרכבת נוסעות, וגידי נכנס לבעיה, ואז רגע עוצר, לוקח יוזמה, אומר חד על אש, לוקח את הרמקול, קורא לבריטים באנגלית, אומר להם we don't want to hurt you, we just want the weapon, רק רוצים את הנשק, לא רוצים להרוג אתכם. גם כך עוד יומיים אתה ג'ון וזה אתם נוסעים לבריטניה, בואו תיכנו, תבינו את הנשק, לא נוגעים בכם. עכשיו המפקד אומר צודק, עוד יומיים אני בבריטניה, מה יש לי לריב פה להרוג אנשים בשביל זה? אומר לו בסדר, נכנענו, קחו את הנשק, מביאים את המסעיות חזרה ופותחים את הרכבת ומתאכזבים. הם רצו למצוא שם מטולים אנטי טנקים ומקלעים, פתאום הם מוצאים שם שכל הרכבת מפוצצת ב-20 טון של פגזי מרגמה. אומרים, טוב, זה מה יש? נעמיס, מתחילים להעמיס, עכשיו זה לוקח לאט, אומר לחבר'ה, אנגלים, חבר'ה, לא, אם אתם כבר פה ואם את זה, קדימה, תתחילו להעמיס. קיצר, מעמיסים 20 טון פגזי מרגמה, מביאים, ועכשיו לסיר יש מכסה. אז אם יש פגזים ויש מרגמות, אז פשוט יורים על יפו, ביום אחד מנחיתים על העיר 9 טון חומר נפץ. כמה היה עכשיו עם של האיראנים? היה 60 טון? 46. כן, לא, אז זה על מדינה שלמה, פה מנחיתים 9 טון על, רק על יפו, בלי מנשייה, רק האזור הכיכר השעון. העיר העתיקה והפצצות האלה זורות הרס משוגע ביפו, אנדרלמוסיה שלמה, שמורות של הידים יש פצצות אטום, ויפו מזדעזעת לחלוטין מההפצצה הזאת. אגב, כמו שלנו היה דודקה, לערבים היה דודקה משלהם, פחות מוכרת, קראו לו אבו יוסוף שמפגיזה את תל אביב. סתם ככה בסטוגרן לסגור את הסיפור הזה של המרגמות. אז לסיכום של יום הקרבות השלישי, הפעם היה אצל כובשת מנשיה, מזעזע קשות בהפגזה את יפו, אבל אז השד הבריטי יוצא מהבקבוק, ובאופן די מפתיע, אחרי יומיים שהם ישבו בצד, פתאום ביום השלישי הבריטים יוצאים להתקפה על מנשיה עם תותחים, הפגזה ארטילרית, מטוסים מגיעים מאלכסנדריה ומתחילים לעשות טיסות יף להפחדה מעל תל אביב, והם מתקשרים לישראל רוקח ואומרים לו, אם האצל לא ייסוגו ממנשיה, אנחנו הולכים להפסיץ את תל אביב. רק שנבין, בתוך יום-יומיים הבריטים מביאים לפה, אחרי שהם כבר, כמה, רגל וארבע חמישיות כבר בחוץ, לא יודע כבר איך להסביר את זה, הם מביאים תגבורת של 4,500 חיילים ממצרים, מקפריסין וממלטה, מביאים לכאן כדי להוציא את האצל ממנשיה. מה הסיפור? מה פתאום כל כך אכפת להם? אבל מה שקורה, צריך בשביל זה לנסוע ללונדון. שם שר החוץ בווין נפגש עם הרמטגל, הגנרל מונטגומרי, אותו אחד מאל אלמיין, והוא מתפוצץ עליו. למה הוא מתפוצץ עליו? כי שבוע לפני כן, בחיפה, הבריטים, כי אפשר להגיד, עזרו ליהודים לכבוש את חיפה, וכל האוכלוסייה הערבית ברחה, והתחילו שם שמועות על טבח, משהו באותה דינמיקה פחות או יותר של טיר יסין, והשמועות האלה מגיעות לבווין, וזה מכניס אותו לבעיה מול מדינות ערב, מול המוסלמים בהודו, הפיל אותו לקרשים מבחינה דיפלומטית, ובווין, שרק נבין, זה שר חוץ, הוא לא סיים אפילו, לא יודע, איפשהו בכיתה ה' הוא נשר ממערכת החינוך,
ומה שהוא היה ידע לעשות זה לארגן שביתות ולקלל לשון מלוכלכת חבל על הזמן. אז אני מנסה איכשהו לעדן את מה שהוא למונטגומרי. אחרי שאני מעדן את זה ארבע פעמים, אני אוכל להגיד בעברית שהוא אמר לו משהו כמו, אתה ישבת עם האקוז על הכיסא בזמן שהיהודים טבחו בערבים בחיפה. תכפילו את זה בכמה, איך אומרים, ביידיש זה מצחיק יותר, אז באנגלית זה הרבה יותר גס. ומונטגומרי מבין את הרמז שמה שקרה בחיפה לא יכול לקרות ביפו, והוא יוצא עם אותה תגבורת של 4,500 חיילים, מאיים על האצל, ובקרבות האלה רק כאן, מול הבריטים נהרגים כאן 21 לוחמים, שזה הרבה מאוד במושגים של האצל. עוד לא הלכתי להעמיד את המספרים האלה אחד לאחד, אבל בכל שנות המרד של האצל בבריטים נהרגו פחות מ-50, וכאן ביום אחד נהרגים יותר מ-20 בקרבות מול הבריטים, אבל בכל זאת האצל מרגישים שהם עמדו בכבוד. הם הצליחו לעצור פה איזה טנק, הבריטים לא כבשו את מנשיה, אומנם הם לא כל כך ניסו, הם יותר ניסו להרתיע מאשר לכבוש. מטוס בריטי אחד מופעל, לא ברור איך, גם זה פרט שאני צריך לבדוק. אז האצל מרגישים שסוג של עמדו בכבוד מול הבריטים, אבל בכל זאת הם מבינים שזה לא פייט. אז ביטפייר, לא זוכר מה השם של המטוס, אבל אני לא מספיק, זה משהו שראיתי ככה יום לפני, אני לא רוצה להתחייב על המידע הזה. ואז מה שקורה זה שעושים איזה מין הסכם כזה של, של דלת מסתובבת. האצל יצא ממנשייה וההגנה ייכנסו במקומו. ורק הבריטים אומרים, רגע, אבל תשאירו בניין המשטרה שלנו והכביש הראשי נשאר פתוח. אז האצל מפוצץ את בניין המשטרה ועם ההריסות חוסם את הכביש כדי לשמור על הכבוד ולא להיכנע לגמרי לדרישות הבריטיות. וכאן אנחנו מבינים בעצם אולי את ההיגיון של ההסכם של ההגנה עם האצל. יכול להיות שבעצם הם משחקים בעוד משחק, השוטר הטוב והשוטר הרע. אנחנו לא אחראים על מה שהאצל עושה, לא אנחנו תקפנו פה מחוץ למה שאמור להיות גבולות המדינה היהודית, וככה ההגנה בעצם מרוויחים את הגיבוש של מנשייה. ותוך כדי שהאצל כובש את מנשייה, בהגנה יוצאים למבצע חמץ, שעליו נדבר בהמשך הסיור. אז אנחנו מכאן בהליכה די יפה ומנהלתית, מכאן עד לבניין הסריה, כיכר השעון, ושם נזכיר את מחתרת הלכי, שעד עכשיו לא נגענו בהם, והם יקבלו את הכבוד שלהם. צלם דבר על זה שהערבים בעצם ברחו והתפתו חברתית בקשר... נראים על מה ש... אז היה בניין הסריה. אז כשיפו יוצאת מהחומות בסוף המאה ה-19, אז גם העירייה עוברת כאן, אל מחוץ לחומות, אל המרכז החדש בכיכר השעון. בניין מאוד מאוד יפה, שמה שנשאר ממנו זה רק השחזור הזה של החזית, אבל קצת נותן לנו מושג על הפאר והגודל של הבניין הזה, שאגב נבנה בתרומה של רוטשילד ועל ידי אדריכל יהודי מראשון לציון, כדי לקדם קצת מתנות לסולטן הטורקי, אף פעם לא הזיקו ליחסי הציבור. השעון זה נבדה, אותה תקופה? כן, פחות או יותר, קצת לפני השעון אפילו. אני אנסה עוד קצת, פשוט יש כאן ברחוב עוד אנשים, אז אני מנסה לרחם גם עליהם. כן, יותר טוב. אוקיי. אז בניין הסריה, בהמשך העירייה עוברת מפה והוא נשאר איזשהו מרכז חברתי. תחילת מלחמת העצמאות מתמקם פה הוועד הלאומי. הוועד הלאומי זה איזשהו ניסיון ברגע האחרון של החברה הערבית לארגן את עצמה מבחינה צבאית וחברתית למלחמה, וגם מתמקמת כאן מפקדת הנג'אדה. מה זה הנג'אדה? אז לנו היו מחתרות, אצל, לחי, הגנה, פלמח. מה עם הצד הערבי? מי הם המחתרות שלהם? אז ברגע האחרון, רק ב-1945, הם מבינים שטוב, גם אנחנו צריכים להקים איזה מחתרת לוחמת ליום פקודה, והם מקימים איזשהו ארגון שהוא דומה ברעיון שלו לגדנה, כלומר לגייס בני נוער, לכאורה למטרות חברתיות, ספורטיביות, אבל במסווה גם ללוחמה.
אבל בגלל מלחמות פנימיות שעוד נרחיב עליהן בהמשך, בין תומכי המופתי לבין מתנגדיו, מה שעושים עם הארגון הזה בשלוש שנים שבין ההקמה שלו ועד תחילת המלחמה, זה בעיקר המריבות פנימיות, ובסך הכל הארגון הזה לא מצליח להשפיע בכלל על מלחמת העצמאות, קצת קרבות הגנה ביפו בחיפה, בעצם הארגון הזה לא מצליח לתפקד, אבל בכל זאת המטה שלו יושב כאן. ואנשי השי וגם אנשי הלכי יושבים כאן על הטלפונים ומצוטטים, והם מקשיבים לאחד ממפקדי הנג'אדה בשם דעוד יסמיני. הם מקשיבים לטלפון ומופתעים לגלות על הצד השני קול של בחורה יהודיה, ומגלים שיש בחורה יהודיה מחולון שקוראים לה חיה זיידנברג, ונמצאת איתו בקשר רומנטי. הם הכירו שם בדואר עוד כשהיא גרה בתל אביב, ההורים שלה ניסו להפריד, העבירו אותה לחולון, זה לא הלך ונשארה איתו בקשר, ובתחילת המלחמה הוא פשוט הצליח לסחוט אותה רגשית, ואמר לה שהוא לא ייפגש איתה עד שהיא לא תעביר חבילה שיש בה פצצה לתוך תל אביב. בלכי שומעים את זה, תוך יום כבר מחברים כמה בחורות בשם חיה יש בחולון, מגיעים אליה וקוראים לה לבוא איתם, לוקחים אותה לפרדס בסביבות הוד השרון, משפט שדה די זריז, זה נגמר ב-1 בפברואר בכדור בראש, והיא נשארה שם בפרדס. הטרגדיה שלה הייתה זה שאם בעליך היו מחכים כמה שעות, אז אנשי ההגנה היו מגיעים אליה קודם. אם אנשי ההגנה היו תופסים אותה, היא הייתה מוסמת בבית כלא ולא מסיימת עם כדור בראש, כי הלך יוציא להורג אנשים בין השאר בגלל שלא היו להם אופציות לקליעה. אז זה דוגמה אחת לדינמיקה של היחסים פה בין המחתרות. הבניין הזה כמובן נשאר על הכוונת של אנשי הלכי, ובינואר הם מתחילים ליזום את פיצוץ הבניין. מה שעושים, לוקחים את רחמים חכמוב, דובר ערבית מושלמת משכונת התקווה, מכיר כאן את יפו, מכיר את התרבות, את הכל, מעמיסים לו מסעית חומר נפץ מתחת, תפוזים למעלה, ושולחים אותו פשוט להצמיד את המסעית לבניין הזה. והוא מגיע לכאן, מחנה, אבל הוא מגלה שהתנבין, אז הבניין היה את הסמטה צרה בין הבניין שעכשיו עוד נשאר על תילו לבין הבניין של השריה שאיפה שאנחנו עומדים. הוא מנסה להיכנס לסמטה שבין הבניינים, מגלה שחסימה זה שתי עמודים קטנים, הוא פונה לחזית, מנסה לחנות שם, אבל אז נהגי המוניות מתחילים לצעוק עליו שהוא תופס להם את התחנה. הוא צריך לזוז, הוא עולה למדרכה, בעל בקפה אומר שהוא מבריח לו את הלקוחות, הוא צריך לזוז עוד קצת, התזוזות שלו כבר מתחילות להחשיד, הוא מתחיל לברוח וכולם נוסעים אחריו, הוא מגיע למחסום, המחסום שם דווקא מזהים אותו בתור ערבי, ואת אלה שרוטפים אחריו בתור אנשי כנופיות יהודיות, אז יורים דווקא עליהם, הוא מצליח לברוח. אבל איתו נרשלנו פעם אחת, ננסה עוד פעם. מצרפים אליו עוד לוחם בשם אלישע, גם הוא דובר ערבית רהוטה, ורחמים ואלישע יוצאים שוב, הפעם ביום גשום, אין אף אחד ברחוב, מצמידים את המסעית, את הצד השמאלי שעמוס בחומר נפץ לבניין, מפעילים, דקה וחצי יורדים, הולכים ברגל, חוזרים לתל אביב, והבניין פה מתפוצץ. זה פיצוץ ענק שמחריד את העיר. הערכות הנמוכות מדברות על 28 הרוגים, הגבוהות מדברות על איפשהו בין 70 ל-100. אז היה שם את המפקדה של הנג'אדה, מין מחתרת ערבית, הוועדות הלאומיות שארגנו את העיר מבחינה אזרחית, וגם להגיד את האמת, גם סתם אזרחים שהסתובבו פה, כן? זה לא היה מתקפה צבאית טהורה. כל אחד יזרוק את ההגדרות שלו. והפיצוץ הזה, ככה, אנשי השי שמאזינים כאן למה שקורה בעיר, מהשמועות, אומרים משהו כמו
עוד פיצוץ כזה וביפו לא יישאר אף אחד. כלומר, הפיצוץ כאן הוא מאוד מאוד משמעותי מבחינת ההשפעה של, של המורל על העיר. החלק הזה הוא חלק של, של השריה, בביב שפה. כן. הטורקים עוד יש להם בעלות. כן, הם העבירו את השגרירות לפה לא מזמן. יש פה דגל טורקיה על אחד, על אחד הבניינים. לא הכל, לא הכל נראה. כן. עכשיו רק בוא נסגור קצת... נסגור קצת מעגל עם מה קורה עם האנשים שמבצעים פה את הפיצוץ הזה. אז רחמים חכמים שהוכיח פה את יכולות ההסתערבות שלו, שבע שנים אחר כך בן גוריון מזהה בעיה קשה עם זה שהמצרים מתחילים לקנות נשק רוסי ומתחילים להפר את האיזון. הוא מבין שצריך לשלוח מרגלים, מתנגשים למצרים כדי לטפל במדענים הגרמנים שעוזרים לצבא המצרי להתפתח, ואפרים חכמוב נשלח לשם, עשה מה שעשה, מהדברים שההיסטוריה לא רושמת, אפשר רק לדמיין, חוזר משם ואז מתמנה להיות חלק מצוות ההבטחה האישי של בן גוריון. בן גוריון השתמש יפה מאוד באנשי הלח"י, קרא ליצחק שמיר שיקים את יחידת מפרס במוצד, מה שאחר כך הפך למצדה. הביאו את כל החבר'ה של הלח"י לשם, מי שמבין בהתנגשויות ילך לחסל אחר כך במדינות ערב ובאירופה, וגם בצוות האישי שלו כשהוא מגיע לשדה בוקר, אז ישראל הראל שואל מי יאבטח פה בשדה בוקר את ראש הממשלה, איך אני מתמודד עם זה, שאותם יש פה מישהו שמבין בטרור? אומרים בטח, יהושע כהן, איש לח"י לשעבר, הוא טרוריסט, הוא ישמור על בן גוריון. אז כמו שיהושע כהן יותר מפורסם, הוא היה השומר האישי, אז גם אפרים חכמוב נמצא שם בצוות. אז זה עם אפרים חכמוב. מה עם אלישע, אביזוב? אחרי שהוא מצליח פה בפעולה של פיצוץ הסריה, בעצם נוצר איזשהו דו-קרב של מכוניות תופת, כי הכנופיות הערביות שולחים שלוש מסעיות תופת לירושלים, אחת לבניין הפלסטיין פוסט, לא כל כך הצליח, רק אדם אחד נהרג שם. הפיגוע השני הרבה יותר קטלני, 50 ומשהו, נראה לי 57 הרוגים בפיצוץ ענק בבן יהודה. אז עכשיו הלח"י רוצים להחזיר, שולחים את אלישע אביזוב עוד פעם עם מסעי תפוזים, עוד פעם עם חומר נפץ, הפעם לפוצץ את המפקדה של קאוגג'י בשכם. מה שקורה שם זה שולחים אותו עם משטפ ערבי, והמשטפ הערבי הזה מסתדר כסוכן כפול, הוא מסגיר אותו לשם, ומה שקורה שפשוט יש ליד המפקדה של קאוגג'י מסעית עם חומר נפץ, הערבי לא יודע לטפל בזה, אז הם קוראים לחבלנים הבריטים, העריקים בריטים שהבינו בחבלה, שיבואו לעזור להם לפרק את זה. אז אותם חבלנים שעשו את הפיגוע בבן יהודה נשלחים לפרק את המסעית של הלח"י עכשיו בשכם, והפירוק שם לא כל כך מצליח להם והם מתפוצצים שם, אז בכל זאת המסעית הזאת סגרה חשבון עם מי שהיה צריך בדרך אחרת. אלישע אביזוב רצחו אותו שם, זרקו אותו באיזה בור, ורק שנתיים אחר כך הרב גורן במבצע ליקוט עצמות מביא אותו לקבר ישראל. עוד סיפור שקשור כאן לפעולה זה בעצם הסיפור של חומר הנפץ. הלח"י אומנם מחתרת הכי קטנה, אולי פחות מאחוז מהסדר כוחות של ההגנה, אבל היה תחום אחד שבו הלח"י התעלו על כולם, וזה הכנת חומר הנפץ. רק שנבין, בירושלים להגנה וללח"י יש הסכם הדדי שההגנה יתרמו ללח"י נשק והם בתמורה ייתנו להם קצת מחומר הנפץ המשובח שלהם. כן, נבין, מי שאחראי על הכנת חומר הנפץ הוא ראש המחלקה ההנדסית של הלח"י, אריה יהודה לוי. והוא מוותיקי המחתרת עוד מהתקופה של יאיר, אחד מהבודדים ששרדו את כל השנים של המחתרת, והוא בעצם עולה על הנוסחה הסודית הזאת של חומר הנפץ, והוא מצליח גם כמותית לייצר משהו של המחתרות האחרות אין, אבל גם מבחינה איכותית. למשל, הוא מצליח לייצר את חומר הנפץ בצורה כזאת שהוא יתפוצץ אך ורק כשהמפעיל שלו ידליק את הפתיל.
וזה מאוד מאוד חשוב, כי למשל ההגנה, כשהם יוצאים לפוצץ את גשר הזיו, אז אחרי אחד החבלנים מקבל כדור בתיק מאחורה, והכדור הזה מפעיל את חומר הנפץ, ו-14 אנשי פלמ"ח נהרגים שם בגשר הזיו. אם היה להם שיתוף פעולה טוב עם הלח"י, והיו נותנים להם את חומר הנפץ שלהם, זה לא היה קורה. ובעקבות הפעולה, לא דווקא מהפעולה הזאת, אבל הרי יהודה לוי מתחיל להבין שהלח"י לא מתעסקים עם האויב הנכון. בתחילת מלחמת העצמאות, איך אמר נתניה לדמור, אחד משלושת מפקדי הלח"י באותה תקופה, הוא אמר, האויב הם הבריטים, הערבים זה רק יריב. ועדיין ממשיכים, כשהבריטים כבר רגל וחצי בחוץ, לבצע פיגועים והתנקשויות בחיילים בריטים. ואריה יהודה לוי מחליט שזה לא בדיוק הכיוון שלו, כלומר לפוצץ את הסיראיה כן, אבל להמשיך לפוצץ רכבות בריטיות זה פחות מתאים, לא, זה לא הקרב שלנו, זה מיותר. והוא בעצם מתחיל להביע איזשהו רצון לקחת את הנוסחה של חומר הנפץ ולחלק אותה חופשי לאצ"ל ולהגנה, שיהנו גם כן והשתמשו בזה במאבק נגד הערבים. ובלח"י קו המחשבה הזה הוא לא כל כך מקובל, ומזמנים גם אותו, כמו את אותה חיה זיידנברג, למשפט שדה גם כן בשרון, אולי זה היה אפילו אותו בית ואולי אפילו אותו שדה. התייעצות של כמה שעות, מה לעשות איתו, לא יודעים מה להחליט. שולחים שליחים אל ישראל אלדד ונתן אלימור, שני חברי המפקדה שהיו אז זמינים, ומחליטים על ביצוע גזר דין, מביאים כיתת יורים, וכמה הם מספרים שהם הם לא יודעים את מי הם הולכים להוציא להורג, ופתאום שהוא יצא הם פשוט קיבלו הלם עם מה שהם רואים, אמרו להם זה בוגד, וירו בו, ובכך בעצם הסתיימו חייו. זו טרגדיה כפולה ומכופלת. כפולה ומכופלת כי, רק להבין, 3 חודשים אחרי ההוצאה שלו להורג, הלח"י עורך מסדר סיום בשייח מוניס, היום אוניברסיטת תל אביב, מצדיעים לחברי המפקדה, ואז נוסעים למחנה צריפין, מתחיילים והופכים לחיילי צה"ל, והמחלקה הטכנית שלו עוברת לצה"ל. רק אחרי 3 חודשים, 3 חודשים לפני כן הוציאו אותו להורג הזה, ועכשיו כבר עושים בדיוק את מה שהוא רצה לעשות. הטרגדיה השנייה שלצערי זה ממש לא הסיפור היחיד. נושא להרצאה אחרת, בעזרת השם בקיץ, על המאבק הפנימי בין המחתרות. בתקופת המנדט מתרחשים 40 סיפורים כאלה, 40 חיסולים פנימיים של הוצאות להורג של יהודים, מוציאים להורג יהודים. ואני אומר מוציא להורג, זה משפט שדה וכדור בראש, לא בטעות, תאונה מבצעית כמו מלון המלך דוד, הוצאה להורג בכוונה לגבי אישיות מסוימת. לחי 20 וההגנה והאצ"ל התחלקו ב-20 הנותרים, לא זוכר בדיוק איך. יהודה ארי לוי. כן. והסיפורים האלה לא כל כך. מה? לא, זה לא הוצאות להורג, זה ריגול, זה עניין אחר. ו-40 הפרשות האלה הן לא כל כך מוכרות, אולי טוב שהן לא יהיו מוכרות, כי זה באמת טרגדיות, ולפעמים זה טרגדיה, לפעמים זה ממש טמטום מוחלט. מדי פעם שאני מצליח ככה להשיג חומר אחד על הפרשות האלה, זה פשוט, זה ברמה הזאת של פשוט הרבה פעמים טמטום מוחלט, אז גם זה היה פה בתוך כל המאבקים האלה. טוביאנסקי לא, זה כבר אחרי הקמת המדינה, וזה פרשיות מסוג שונה, אבל זה קצת, הדינמיקה היא כן דומה. כן. טוב, לא נסיים באווירה הזאת, התחנה הזאת. אמרת משהו על קבצן, למה קוראים לו קבצן? שנתיים לפני כן, עדיין תקופת המרי העברי, 1946, אז האצ"ל היו לו החרמות. מה זה החרמות? זה שוד, אבל או שודדים, הם מחרימים ככה. אז היה פה בורסה, לא יודע, בורסה למטבעות זהב, משהו כזה. אז שלחו אותו פה להחרים. אז לפני זה קצין המבצעים איתן ליבני הראה לו
מטבע זהב, מה שאתה מחפש, זה נראה ככה. יש כאלה שהם דומים, אבל זה לא זהב. ואז הוא נכנס, עושה את השוט כמו שצריך, עושה לו טפ על הפה לכולם, קשורים בצד, רק לאסוף את המטבעות, אבל אז הוא שכח. איך נראה המטבע שהוא צריך לאסוף? אז מה שהוא עשה, הוא התחיל להעמיס ככה את הכל, כל מה שהוא יכל, הביא שק כזה ענק, ואז הוא קיבל את הכינוי קבצן על שם השק הזה. כמה חודשים אחר כך הוא צריך לשדוד את בנק אוטומן ממול. השד מצליח, כולם עם סדר טפ בפה, קשורים בצד, הוא אוסף את השטרות, ואז המשטרה הבריטית בעקבותיו, אז מה שהוא עושה כדי להתחמק, הוא פשוט זורק את הכסף באוויר, יוצרת שם מאומה, כולם רצים, זה לא הלך לו, בכל זאת נתפס, בסוף הוא הצליח לברוח מכלא אקו, אז זה הסיפור של קבצן. גם יש אותי בסיפור הקודם. כבר שכחת את ה... קבצן זה היה מי? מה שמה... זה מי שהוביל את המרד, שבגין אמר לי קנה, והוא אמר תן לנו עוד 24 שעות. עוד סגירת מעגל עם גידי פגלין, אז ממש ממולנו נמצאת הקישלה של יפו, קישלה זה בית המעצר, והוא המשיך לשמש גם את מדינת ישראל. הראשונים שנקלעו בו זה אנשי הלכי, אחרי שהם התנגשו בברנדות, אז יוצאו מבצע מעצרים, ומתי מנשי לחי קלעו שם בקישלה, והם עשו פה שכונה מהכלא הזה, השתתו על השומרים שלהם, יצאו לבלות בעיר וחזרו לכלא בערב, זה פחות או יותר היו יחסים פה, ואז נתנו לכולם חנינה. אבל הבעיה היא שאלה שברחו לא קיבלו את החנינה, אז אלה שברחו חזרו חזרה, התפלחו חזרה לכלא כדי לקבל את החנינה. זה בית מלון, זה בסדר. כן. כמה? 61, אייכמן נתפס, מובא לפה והוא היה כלוא כאן. מוציאים את אייכמן להורג, ואז צריך לשרוף את הגופה. איך עושים את זה? פונים לגידי פגלין, המומחה הצבאי של האצ"ל, שהוא היה עד כדי כך פרובוקטור וראש יצירתי שאפילו המוסד לא הצליח להכיל אותו, אבל המשימה הזאת קראו לו, הוא היה גאון טכני, אמרו זריז, תוך יומיים תבנה לנו תנור לשריפה, וגידי פגלין בנה את התנור שבו נשרף אייכמן. אז סגרנו עם קבצן, סגרנו עם פגלין, אנחנו הולכים עכשיו לכיוון יפו העתיקה, אל פזל, פסל התפוס של דן מורין, קצת לדבר על יפו ולסגור את ההשוואה בין יפו לבין תל אביב. משפט נקוד אייכמן כל יום ירושלים הלוך חזור כל יום? כנראה, אני לא בקיא עד כדי כך בפרטים של אייכמן. הוא היה חלו בכמה בפרט. שעון ופה קישלה שהיה פה המצוא. העתיקה, מה שנשאר מהעיר העתיקה של יפו, לא נשאר הרבה, אחר כך נסביר גם למה כמעט לא נשאר. אבו נבוט הוא המושל של יפו, שבעצם אולי אבי יפו המודרנית, אז למה אבו נבוט? אז יותר מפורסם ממנו יש באקו את אל ג'זר, אל ג'זר היה זה שגוזר איברים. אז הוא היה אומן יותר, רק נבוט בראש. אז בואו נמשיך הלאה, לא בשביל זה הגענו. אנשים ישבו, נחו כבר. לא, זה היה לחכות קצת לאנשים. אגב, רון, כשאתה עומד מול הסביל, יש את הכניסה. גם כן נחשב לאחד מהשערים של לתוך העיר. רן, כן. רן מורין. הוא בעצם, מה שהוא מביא לארץ זה את השילוב בין חקלאות לבין פיסול, וזו התוצאה, עץ תפוז מרחף. בירושלים יש לו עצי זית מרחפים, לא מרחפים, שאומרים, לא, לא, ברמת רחל. גם ביער הצופים יש לו עץ נטוי, גם במכון ויצמן, לא הלכתי לראות, אבל אומרים שגם שם יש משהו יפה. אז זה האיש וזו האמנות, אז למה... אורך ההיסטוריה של יפו, ב-150 שנה האחרונות, אז תפוז זה כמעט השם הנרדף של יפו. תלכו לבריטניה ותגידו ג'אפה,
אז המוכרת תביא לך את ריבת תפוזים, ריבי ג'פה או עוגת ג'פה, אתם התפוזים הופכים לשם דבר ברמה בינלאומית. אז איך זה קורה? איך יפה הופכת למעצמת תפוזים? אז מה שקורה זה שבאמצע המאה ה-19, הראשון שמזכיר את זה, זה אהרון אהרונסון, כותב על זה שזה באחד הפרדסים פה של, שהוא ערבי נוצרי, שאני לא זוכר את השם שלו, גדל פה תפוז מאוד מאוד מיוחד. היום שאנחנו פותחים תפוז, יש לו קליפה מאוד עבה, הוא מאוד מאוד מתוק ואין בו גרעינים. התפוזים לפני 150 שנה היו חמצמצים, קטנים, עם קליפה דקה והרבה גרעינים. מה שאומר זה שהם לא היו טעימים, לא היה נוח לאכול אותם, ושאם הקליפה דקה אז הם מתקלקלים די מהר, ולכן אי אפשר לייצא אותם. גם אין טעם, אין טעם, תרתי משמע, לייצא אותם. אבל התפוזים האלה שמתחילים לגדול כאן ביפו מאיזושהי מוטציה גנטית, הם הופכים לשם דבר ברמה בינלאומית, שיש הזמנות מיוחדות מצרפת ואנגליה אל שולחנות הרוזנים ועשירי עולם מזמינים דווקא את התפוז הזה. רק נבין, עד היום באנגליה למותג ג'פה יש שווי של 20% פלוס, למרות שמבחינה מהותית היום כבר אין הבדל בין התפוזים האלה לתפוזים בכל מקום אחר עולם, כי אפשר להעביר איחורים ולשתול אותם גם במקומות אחרים. חברות תפוזים מדרום אפריקה בספרד משלמות הון של כסף כדי להחזיק במותג הזה תפוזי ג'פה. אז למה דווקא ביפו התפוזים האלה מתפתחים? זה קשור לגיאולוגיה דווקא של יפו. פה נוצרים לתפוזים התנאים המושלמים מבחינת אדמה, מים ושמש. מה הסיפור של האדמה? היום נחל הילון מתחבר לירקון, נשפח ברידינג. אבל עד לפני כמה אלפי שנים, שמבחינה גיאולוגית זה אתמול בבוקר, נחל הילון נשפח לים ממש פה, מתחת ליפו. ואז מה שקרה זה שאו סחף של צונמי, או איזושהי רעידת אדמה שמגביעה פה במטר או שניים את הקרקע, נחל הילון נחסם. במקום שבו נחל הילון נחסם, נוצר בעצם אגם, או סוג של אגם, ביצה ענקי, בכל האזור של פרברי יפו, איפה שהיום אבו כביר, סלמה, כל האזור הזה, וכן, הוא בעצם ביצה אחת גדולה, ובתוך הביצה הזאת שוקע אחלה של חומר אורגני. עוברים עוד כמה אלפי שנים, בסוף האגם הזה משתחרר לכיוון האפיק של הילון, כמו שאנחנו מכירים אותו היום. אז בתוך הביצה הזאת גם נשארת אדמת סחף, וגם בעצם נוצר, המים מחלחלים, ונוצר שם איזשהו אגם תת-קרקעי, ככה שמי התאום מאוד מאוד קרובים, כי בעצם זה לא מי תאום, זה בעצם אותו אגם שחלחל שם ונמצא סך הכל 4 מטרים מתחת לקרקע, אז מאוד קל לשאוב, האדמה מאוד פוריה, וגם פה ארץ מאוד שמשית, זה טוב טוב מאוד לתפוזים, וככה בעצם נוצר מבחינה גיאולוגית הזן המאוד מיוחד הזה. רק שנבין, רק בסוף המאה ה-19 הזן הזה מתחיל להתפתח. רק ב-1890 היהודים מצליחים להבריח כמה איחורים מהפרדסים פה. הערבים היו פה שומרים על הפרדסים שאף אחד לא יעביר איזה איחור ויתחרה בהם. בטוח שזה עובר לפתח תקווה ונס ציונה, הם רבים מי היה הראשון עד היום. כמו הדגל הם רחוב. כן, אז ערבים, מי גנב ראשון את האיחורים? כן, בסדר. כן, כן. זה סיור אחר, זה סיור של בעקבות ראשונים, של מי היה הראשון עם כל הסיפורים האלה. איפה הייתי? אז זה עובר ליהודים, ומה שמעניין שתוך 30-40 שנה, 20% מתושבי ארץ ישראל, ערבים ויהודים, מועסקים בתעשיית התפוזים באופן ישיר או עקיף. כי זה גם שוטלים, גם קטיף, גם הובלה בעגלות, אחר כך ברכבות, בניית ארגזים, שיווק. זו תעשייה שלמה שמחזיקה פה את הארץ. בעצם הפעם הראשונה שהיישוב היהודי מצליח לעמוד על הרגליים בלי רוטשילד, זה שיורדים מהסיפור הזה שפלחה,
אחרי שרוטשילד בונה יקבים, אבל זה הוא מחזיק אותם. פעם ראשונה שמצליחים לעמוד פה עם משהו חקלאי בלי רוטשילד זה עם התפוזים. בעצם אילולי התפוזים האלה, כשבן גוריון וחבריו מעלייה השנייה היו באים, נוחתים פה בנמל, לא הייתה להם עבודה, ואף אחד לא היה נשאר פה. אולי אני קצת מגזים, אבל זה רק זה קצת להבין עד כמה משמעות מבחינה כלכלית, היו לתפוזים האלה, הם החזיקו פה את היישוב היהודי, וגם יפו, היא הייתה כפר דייגים עלוב, אז אבו נבו קצת מפתח אותה, אבל כל השכונות האלה שקמות פה בתקופה של מוחמד עלי ואחר כך סוף המאה ה-19, זה קורה פה כי יש עבודה בתפוזים. ומה שמעניין זה שהתפוז הוא הופך להיות אתוס לאומי גם אצל היהודים וגם אצל הערבים. בעצם התפוז הוא נתפס בספרות העברית כמין איזשהו מתחרה מודרני לשיבת המינים. הוא מופיע אין ספור פעמים בספרות, בשירים. אני אזכיר איזה שיר יחסית מפורסם של רבקה זוהר, יש לו שיר שנקרא מדינת התפוז, שבו היא כאילו שר השיר על ארץ ישראל, כאילו מבחינת התפוז הוא סמל ארץ ישראל, לארץ ישראל, לעם ישראל. ולפני כמה שנים יצא איזה שיר שמתכתב עם השיר הזה, נקרא מות התפוז, כאילו שיר כזה פוסט ציוני. אז התפוז הוא בעצם הופך להיות איזשהו מין משל לציונות. מה שמעניין שגם בצד הערבי התפוז הופך להיות סמל. אחרי תרפ"ט שיש התעוררות של לאומיות הערבית, אז הם מתחילים לחשוב, טוב, אנחנו צריכים דגל. ואחת ההצעות לדגל זה לקחת את הדגל כמו שאנחנו היום מכירים את הדגל שלהם, אבל שמים אותו על רקע כתום, כדי להזכיר את התפוזים. עוד פעם אני אזכיר שלפעמים אני לוקח נשימה עמוקה, לפעמים גם סותם את האף, ואז נכנס לאתר של זוכרות, וניסיתי לבדוק ככה מה, איך מלמדים על נקבה בחברה הערבית, וזה מדהים עד כמה מקום תופסים שם תפוזים, ויפו בכלל, יפו היא זה מין, היא בעצם כמו אצלנו שמעמד של ירושלים הקדושה, אבל תל אביב היא הבירה התרבותית, כלכלית, אז זה גם היחס בין ירושלים ליפו בחברה הערבית, יש אין ספור שירי געגוע על הפרדסים של יפו, ובשכם יש רחוב יפו, מתנס יפו, קבוצת כדורגל יפו, וגם בעזה יש כי, מה זה, עשרות אלפים שהיום הם כבר מאות אלפים שהם פליטי יפו, והתפוזים שם זה מין, קראתי איזה סיפור שם של איך מלמדים ילדים על נקבה, אז יש שם איזה סיפור על ילד שהולך עם אבא שלו והם כותפים תפוזים, ואבא שלו מספר לו סיפורים על איך היה עם התפוזים ביפו, אבל מבקש ממנו לא להביא את התפוזים הביתה, ופעם שילד כבר גדול הוא פתאום מבין שאם אמא שלו הייתה רואה את התפוזים היא הייתה בוכה ומתעלפת, זה היה כל כך קשה לה. אז זה ככה כדי להבין איך הסיפור של התפוזים נמצא גם בצד השני. למרות שהתפוזים בעצם יוצרים איזשהו אתוס לאומי מנוגד, דווקא סביב התפוזים נולד שיתוף פעולה יהודי-ערבי. בעקבות מלחמת העולם השנייה, שוק הייצוא נפגע קשה עד אנוש, וכל המפעל הזה של התפוזים כבר מת לנפול, ואז בשיתוף פעולה עם הבריטים נוצרת מועצה לשיווק פירות הדר, שהיא 50-50, ערבים, יהודים ובריטים, וככה מצליחים להציל את השוק הזה באיזשהו שיתוף פעולה. והשיתוף פעולה הזה הוא נמשך לתוך מלחמת העצמאות. עונת התפוזים היא בחורף, בדיוק מתי שמלחמת העצמאות מתחילה, והפרדסנים בשני הצדדים מצליחים להגיע לאיזשהו הסכם אי התקפה הדדי בעונת התפוזים. למשל, לא מפוצצים את קו הרכבת למרות שזה מאוד מאוד נוח, ומנסים מתוך האינטרס הכלכלי להשפיע גם מבחינה ביטחונית, אבל הדבר הזה לא, הם לא מצליחים לגרום להגנה ולוועד הערבי העליון להגיע להסכם כזה, אבל בכל זאת יחסית באזור יפו ומישור החוף, הפעולות משני הצדדים הן יחסית מתונות בגלל הסיפור הזה של התפוזים. כלומר, זה לא היה מכריע, אבל הייתה כאן איזושהי השפעה.
והשיתוף פעולה הזה סביב הסיפור עם התפוזים מציג לנו צד אחד של יפו. הסיפור של הפריחה הכלכלית שמביא איתו גם פריחה תרבותית ביפו, יפו הנבר הערבית כמובן. יש פה ספרות מאוד מפותחת, העיתונים, נוצר פה גם, יש פה אולם תיאטרון שהוא הפך לשם דבר, ואום קולטום מגיע ממצרים להופיע פה, וזה כאילו שיא השיאים של התרבות ביפו. היא מקבלת את הכינוי קלת הים או קלת פלסטין, ובעצם איזושהי, הופכת לאיזושהי בירה תרבותית של החברה הערבית. אז זה צד אחד של יפו, צד של איזשהו ניסיון לשיתוף פעולה, דו-קיום שקצת ניסה, אבל לא הצליח. למה הוא לא הצליח? בואו נעבור לצד השני של יפו מבחינה גיאוגרפית, וגם לצד השני מבחינה מנטלית. מתי אתה מסיים? 10. מה, כבר 10? זה לא מהר. אז... כן, לא עשיתי להם, אוקיי. עכשיו עברנו לצד השני. בנוסף לזה שיפו היא בירה חברתית, תרבותית, אום קולטום, תפוזים, יפו היא גם, במילים יפות נגיד, בירת הלאומיות הערבית, במילים פחות יפות נגיד גם בירת הטרור הערבית. בעצם, כמעט בכל המאורעות, תמיד יפו היא המובילה. זה כבר מתחיל, לא היה פרעות הראשונות שלפני פרעות הרפאה, יש פרעות כבר ב-1908 כאן ביפו. פרעות הרפאה בעקבות הצעדה של 1 במאי בתל אביב, גם מתחילות הפרעות כאן ביפו. בית הרפאת זה מתחיל בירושלים, אבל גם כאן יפו משחקת תפקיד רציני. ואולי השיא של זה, זה פרעות תרצב תרצת, הן בעצם מתחילות כאן ביפו. הוועד הערבי העליון מכריז על שביתה. ובעצם כדי להכניע מבחינה כלכלית את הבריטים ולגרום להם לקבל את הדרישות, להפסיק את העלייה, להפסיק את מכירת הקרקעות ליהודים. ומוקד השביתה הוא כאן, נמל יפו. אם הנמל שובת, השביתה תצליח. אם הנמל יפעול, השביתה תקרוס. וכאן למטה הספנים הערבים לא שמחים כל כך לשבות ולאבד את הפרנסה שלהם. אז משכנעים אותם בשתי דרכים. אחת, משלמים להם מזכורת מהוועד הערבי העליון. הדבר שני, כאן, לא היה כאן פארק יפה, לשטח מאוד צפוף כזה של קסבה, וממטירים אש קבוע על הנמל ועל תחנת המשטרה, ובעצם מייצרים פה איזשהו כמו ג'נין של היום, איזה מין מתחם טרור ענק כזה, שהמשטרה הבריטית מפחדת להיכנס אליו. בסופו של דבר הבריטים מבינים שכדי להצליח להכניע את המעוז הזה, הם צריכים קודם כל לפנות את השטח הבנוי. אז הם יוצאים פה למבצע עוגן, ופשוט משטחים את העיר העתיקה ביפו כדי לאפשר לכלים הכבדים שלהם לעבור פה. ככה בעצם נוצרה כל הקשק הזאת של הטיילת למטה, היא נפתחה על ידי הבריטים כדי למגר כאן את המרד. אז הבריטים מצליחים להכניע כאן את יפו, אבל מתגלה שהמאבק במרד הערבי הגדול, 80% מההרוגים בו, לא היו במאבקים בין יהודים לערבים או בין בריטים לערבים, אלא דווקא מלחמה פנים ערבית. כי מצד אחד יש את מנהיגי הכנופיות שהם רוצים להגביר את האש ולשמור על השביתה, ויש את האנשים המסכנים שאיבדו את הפרנסה שלהם, סך הכל רוצים לעבוד, ושורפים את החנות של מי שפותח אותה, ומתחילים חיסולים פנימיים על רקע השביתה, ואחר כך סתם מתעוררים סכסוכי חמולות ישנות, ומתחילה מלחמה פנימית בין כנופיות המורדים לבין כנופיות השלום שמנסים לדכא את השביתה ולהילחם במורדים. זה הופך להיות כינוי מלחמה בין שתי מחנות שקיבלו את על שם המשפחות המובילות, החוסנים, המורדים והנששיבים היותר פרגמטיים שמנסים להילחם בשביתה הזאת. סך הכל 4,000 הרוגים ערבים במלחמות פנימיות במלחמות האלה. ויש אומרים שמלחמת העצמאות הוכרעה כבר אז, כי החברה הערבית מפולגת לחלוטין. את ההנהגה של הבריטים הם מגלים מי לביירות, מי לדמשק, מי לקהיר, והערבים פה נשארים מסוכסכים,
בלי הגנה, עם כלכלה מרוסקת, ופה בהקשר הזה צריך להבין למה כל הדברים האלה מתחילים דווקא ביפו. כי מי שעומד פה ביפו, תסתכלו על הנוף. הוא רואה איך תל אביב צומחת מהחולות, ואיך תל אביב עוקפת את יפו, ואיך היהודים עוקפים את הערבים. מי שפה עובד ביפו, בנמל, הוא בעצמו פיזית מוריד את היהודים מהאונייה. הוא רואה כמה יהודים עולים לארץ, הוא רואה איך תל אביב נבנית, והוא רואה גם שבאוניות פה, לפעמים הוא פותח מזוודה ורואה כמה אקדחים, הוא נופלת פה חבית והיא מלאה בחומר נפץ שההגנה מבריחה פה, והוא רואה את הנשק הזה והוא מבין מה הולך לקרות. וכל העיתונים התרבותיים האלה, תמיד תנועה לאומית צומחת יחד עם האוריינות. ככל שיש ידי קרוא וכתוב, יש כאלה שיותר מתחברים לסיפור הלאומי. אז לכן יפו הופכת למוקד טרור. ומה שקורה פה במלחמת העצמאות, שאותה דינמיקה של המרד הערבי הגדול, המלחמות הפנימיות, מתחילות שוב כאן. סיפרנו את סיפור של הנג'אדה, של המחתרת שהם לא הצליחו להקים בגלל המלחמות הפנימיות. אותם האנשים שמנסים לתווך את הסכם התפוזים, מוקעים כבוגדים ונאלצים לגלות מפה, או פשוט לשתוק. והחברה הערבית סובלת גם מבחינה כלכלית. כל מי שעבד במנגנון הפקידות הבריטי, פתאום ביום אחד מפוטר. ואין מנגנון ערבי שיחליף אותו, אין ממשלה בדרך כמו אצלנו. והעסקים קורסים, ואנשים פשוט לוקחים את העסקים שלהם ומוכרים ברבע מחיר ליהודים, והם מסתלקים. ואצלנו במלחמת העצמאות יש את האתוס של המצור על ירושלים. אבל מבחינת הערבים, הסיפור של המצור זה המצור על יפו. מצפון תל אביב, מדרום בת ים, חולון במזרח, יפו סגורה, ויש חרם כלכלי על יפו. בעצם ועדה מיוחדת שיושבת בתל אביב ומארגנת את הקרב הכלכלי מול יפו, והוועדה הזאת מורידה את יפו על הברכיים מבחינה כלכלית. וכשבודקים את נתוני הפליטות ביפו, מתי בעצם מתחילה הפליטות, מתוך 70 אלף תושבי יפו, יותר מ-40 אלף עזבו עוד לפני התקפה של האצל. כלומר, הסיפור של הפליטות, יכול להיות שהמשקל החברתי-כלכלי פה הוא הרבה יותר גבוה מאשר הצבאי. וכשיפו מתחילה להידרדר, אין להם ברירה, מבקשים עזרה מבחוץ, ואז מגיעים לכאן צבא השחרור של גאוגג'י, שאלה עיראקים, מגיעים האחים המוסלמים ממצרים, והם לא מפה, והם רוצים לחיות טוב, אז הם שודדים, הם מוציאים לאנשים את האוכל והאלכוהול מהבתים וחוגגים, ויש פה סיפורים של אונס, ומה שקורה זה שכל אנשי הכנופיות, במקום להילחם כגוף מאורגן, פשוט כל אחד לוקח את הנשק, עומד בפתח של הבית, ואנשי השי קולטים פה ידיעות שהערבים יותר מפחדים מהמלחמות הפנימיות מאשר מההתקפה הצפויה של היהודים. אז במשל, כמו שנאמר על בית מקדשנו, בית חרוב החרבת, קמח תחון תחנת, אז אפשר להגיד גם, אני לא יודע אם הגנה, אצל, לכי, יפו קרסה לתוך עצמה, וכל אחת מהמחתרות נכנסה בזווית אחרת אל תוך החורבן שכבר התרחש. אז דיברנו על האצל, על הלכי, מה שקורה עם ההגנה שמבצע חמץ זה בעצם שלה, אבל דווקא על זה אני מרחיב הכי פחות. אחרי שנעצר את ההתקפה על מנשיה וההסכם עם הבריטים, אז ההגנה יוצאים למבצע עקיף לכיבוש יפו. בעצם יוצאים למתקפה על אזור חיריה, על אזור יזור, צומת בית דגן, ובעצם משלימים את הכיתור באופן סופי על יפו, ובעצם כאן פחות או יותר הסיפור נגמר. מי שעוד נשאר פה, כולם לוקחים אוניות ועוזבים, מצפונה, מדרומה, וב-15 במאי, כשהבריטים עוזבים, אז בעצם יפו כבר ריקה. יש פה בין 1,000 ל-3,000 תושבים, משהו כזה, והעיר פשוט, העיר עצמה נכנעת, בעצם לא מתרחש קרב על יפו, ובזה פחות או יותר הסיפור של כיבוש יפו מסתיים. 70 אלף ביפו, 120 אלף במרחב יפו. איפה הם? בעזה. לא, איפה כל הערבים? יש מלא ערבים עכשיו ביפו. עכשיו, מאותם אלה שנשארו פה, לא, מה שקורה גם, לא, יפו גם הופכת לזה מין
אם נשאר מישהו באבו כביר, אז מעבירים אותו ליפו. הם נשארים כמה בכפרים בשפלה, מרכזים אותם פה. כן, בעצם עושים שיטה של קיבוץ כזה. אנחנו עשינו את זה. כן, כן. על הפסל הזה, אז כמספר מורה הדרך, כמספר הפירושים שניתלו לו. מה שמוסכם על כולם, שיש פה את הסצנה של עקדת יצחק, רואים פה את השה שלנו, את הסצנה של סולם יעקב, ושם אנשים עם שופרות, זה כיבוש הארץ על ידי יהושע. הכי טוב ששמעתי זה של הרב יואל בן נון, שהביא לנו פה השתלמות, והוא אמר, כדי להגיע לכיבוש הארץ על ידי יהושע, צריך מסירות נפש של עקדה, וצריך אמונה שמסמלת חלום יעקב. אולי ברוח הסיור שלנו, אני אגיד שצריך שלושה חלקים, עצה, לחי, הגנה, בסוף הכל מתחבר ביחד ויוצר איזשהו שער. דבר עכשיו באמת אחרון לפני שאנחנו מחמיצים, ערב ליל הסדר, איך אומרים, למלחמת העצמאות זה סיפור, אולי זה שיר, אם מלחמת העצמאות זה שיר, אז שיר צריך מנגינה, ואולי המנגינה של מלחמת העצמאות, זה מי שנותן לנו אותה, זה המשורר של המלחמה ושל התקופה, נתן אלתרמן. אותו נתן אלתרמן בערב פסח, הוא צריך השראה לשיר, לא היה לו מחסן שירים שהוא שלף ממנו כל שבוע שיר אחר לטור השביעי. השירים האלה נכתבו ממש באותו שבוע, ומאיפה הוא קיבל השראה? לפעמים זה ידיעה שהוא קרא בעיתון, כמו הסיפור של מגש הכסף, ולפעמים זה דברים שהוא חווה בגופו, כמו ליל חניה שהוא כתב בהיותו ממש בשדה הקרב, והוא חיפש השראה, ויצא לו אל הרחוב, וחיפש מי לחגוג את ליל הסדר. וסביר להניח שבתור תל אביב הוא יצא לחגוג עם אחת היחידות של חטיבת קרייתי שהשתתפה כאן במבצע, מבצע חמץ. וכשהוא הלך כנראה הוא הסתכל למעלה על הירח, ירח מלא של תתוו בניסן, ובהתלהבות הילדותית שלו שהוא הצליח לשמר גם בתור מבוגר, הוא כנראה התפעם מאוד מהירח, הגיע לליל הסדר ושם הוא ישב עם חבורת החיילים הצעירים, והוא ככה בינו לבין עצמו, הוא הרגיש את עצמו ככה מצד אחד מאוד מעריץ את הדור הצעיר, מצד שני הוא כבר היה בן 38, במושגים של הדור ההוא 38 זה אלתרמן, אלתר זה זקן, הוא הרגיש את עצמו ככה זקן שם, כמו איזה סבא גאה שמסתכל על הנכדים, אולי כמו איזה דמות קדמונית הזאת, אליהו הנביא, שמסתכל על בניו המוצלחים. ומתוך החוויה הזאת הוא ככה עושה איזשהו חשבון נפש, היו לו סיבות טובות לשמוח באותם שבועיים. מראש חודש ניסן יוצא לפועל מבצע נחשון, פתיחת הדרך לירושלים, קרבות משמר העמק, מביסים את קאוגג'י, כיבוש טבריה, חיפה, עכשיו יפו כמעט בידינו, ובתור מי שבקי במקורות ישראל, כנראה שלא נעלם ממנו המדרש של בניסן יגלו ובניסן עתידים להיגאל, וגם זה ודאי השפיע עליו. ונתן אלתרמן הוא היה חילוני עדוק מה שנקרא, אבל מי שמסתכל בכתבים ובשירים שלו בהחלט מזהה שהוא נותן הרבה משקל לאותו כוח עליון חסר שם שהוא האמין שמניע את גלגלי ההיסטוריה. וכשהוא מסתכל על כל מה שקורה כאן באותו חודש ניסן תשח, הוא ניסה ככה לאזן בין מה בעצם מביא להצלחה. האם זו רק גבורה אנושית? או שיש כאן איזושהי רוח גבית של אותו שר היסטוריה עלום שם, והוא חיפש ככה איזשהו ביטוי כדי לבטא את אותה רוח גבית נעלמת. הוא לא רצה לכתוב אלוקים כי זה לא היה הסגנון שלו, אז הוא הכניס שם לתוך השיר את הביטוי צור ישראל. באותו זמן יושב מרדכי בעם, עורך דין שמונה על ידי שר המשפטים להתחיל לנסח טיוטה ראשונה למגילת העצמאות. גם הוא שובר את הראש, מאיפה אני עכשיו מביא ניסוח? הוא לוקח את הצהרת העצמאות האמריקאית ופחות או יותר מחכה אותה,
ואז יש שם משפט כמו מתוך אמונה איתנה בהשגחה העליונה, אומר השגחה העליונה, אני אכתוב את זה לבן גוריון, הוא יזרוק אותי מכל המדרגות, אני צריך איזשהו ניסוח לפשר בין דתיים, חילונים. הוא רואה אצל אלתרמן בשיר לילו של אליהו הנביא את הביצוי צור ישראל ומכניס אותו לתוך מגילת העצמאות. השיר שאני מדבר עליו הוא השיר לילו של אליהו הנביא, אפשר לשמוע אותו בביצוע של דורית ראובני. אני אדליק פה את המכשיר בתקווה שהוא לא יעשה לי בעיות. ועם השיר הזה אנחנו נסיים, אחריו תפילת ערבית, ואז נגיד תודה רבה לכולם. המילים שלחתי לכם בקבוצה, זה בעמוד האחרון במצגת. תודה רבה לאברהם שצילם. ההפקה קוראים לשם שמיים. יש הרכת הכל.